שלום לכולם ולכולן, בוקר טוב, ערב טוב, ולא משנה מתי אתם צופים בהקלטה הזו, במהירות כפול 2, דקה לפני מבחן, שיהיה לכם כמה שיותר טוב וכמה שיותר מהר. מי מביניכם שלא נוכח בשיעורים מסיבות קשוחות, אז מעבר להקלטות, תכף ניתן את פרטי ההתקשרות איתי וכולי, מאוד חשוב, דברו איתי. לי קוראים שי צבן, ואנחנו בסמסטר מרנין זה, הולכים ביחד הסמסטר לדבר קצת על חשבונאות של סוסים, כמו שאפשר לראות פה ברקע, באיור שאני הכנתי למענכם, כשבגדול זה סוגיות מדידה, זה כאילו שלא כאילו חשבונאות מתקדמת. אבל בסופו של יום אנחנו נדבר על סוגיות חשבונאיות ועל אופן הטיפול בהן, ומדידה זה אומר איך זה מוצג בדוחות ואיזה חישובים קשורים, זה כל הסיפור פה. עכשיו, יש לנו רשימה די סגורה של נושאים לקורס הזה. ככה זה עובד בחשבונות, תקנו אותי, כי אני לא יודע איך למדתם לפני, אבל בדרך כלל לומדים בהתחלה את המבנה הכללי, דוחות כספיים וכאלה, עם כל מיני סוגיות ליבה עיקריות, ואז אתה מתחיל, ואז אתה שונא את זה, ואז אתה צולל לסוגיות העמוקות, כל סוגיה בנפרד, ואתה מבין שלשנאה אין גבול. וזה בסדר, והמבנה הזה ימשיך גם במפגש הזה. מה שאני רק רוצה להגיד כדיסקליימר זה שאני בא כאן חצי פצוע, אני בדיוק יוצא מ... אל תדאגו, לא מחלה מדבקת, דלקת במעי, כיף גדול. אז אני נמצא בשלבים האחרונים שלה, אז אני פחות אנרגטי מהרגיל, ואני פרצוף חצי סובל, לא רק בגלל החשבונאות. אז שתדעו שאם אתם תהיו סבבה במפגש הזה, יהיה לכם סבבה יותר נכון, כי אתם סבבה בוודאות, אז כיף. ואם לא, אני כנראה אשתפר במפגש הבא. בסדר, אני יותר עולץ, יותר נמרץ, יותר... פרצוף פחות גרפילדי כזה, אתה יודע. זהו. כמו שהבטחתי, כל המפגשים גם יוקלטו וגם ישודרו סינכרונית בזום. אני גם יכול להתחייב לעוד דבר, המפגשים שלי ברמת איכות ההקלטה, לא ברמת איכות המרצה. הוא על הפנים, הם יהיו באיכות הכי גבוהה שראיתם אי פעם. מבחינת זה שלא יהיה מצב שלא רואים או לא שומעים או לא זה, הדברים יהיו באיכות עולמית. אני גם לא מעלה את זה למודל, סליחה, זה חלק מהגועל. עכשיו אני אמין מה שאמרתי קודם, נכון? אני לא מעלה את זה למודל כפלקט, אני מעלה את זה כלינק דינמי, אמבדד מהיוטיוב, אז תוכלו להשאיר לי שם קומנטים וזה, על דברים לא ברורים, נעשה את זה דינמי, נעשה את זה יפה. אני בא בשורשים שלי מהאוניברסיטה הפתוחה, אני ידעתי מה זה זום לפני שאתם ידעתם מה זה זום, וכל שאר המרצים מנסים ככה מאחוריי להדביק את הפער הטכנולוגי, ייקח להם עשור, עד אז אני בפנסיה. זה לפחות התכנון. עכשיו, אפרופו להקשר של חומרי למידה ומידת הזמינות והעדכניות שלהם, כל הקורס יעבור מבחינת חומרים כתובים דרך קובץ, שאני מודה ומתוודה, לא הועלה לאתר עדיין, יועלה לאתר מיד בסיום המפגש, בצורה של קישור, קישור דינמי, אולי אתם מכירים גוגל דוקס וכאלה? אז אפשר לעשות אותו דבר, בטח גם חלקכם מכירים, גם באופיס, במייקרוסופט אופיס. אז יהיה קובץ אקסל מרכזי אחד, שיהיה לו קישור אחד ויחיד שלא יוחלף, אבל הוא יתעדכן אוטומטית לפי התכנים שנוסיף בכל שיעור. זאת אומרת, יש לך קישור אחד אחיד, אתה יכול אפילו לשמור אותו אם נוח לך בפייבוריטס וכאלה, ולקרוא אותו בשירותים, לא צריך להיכנס עם הסיסמה וזה, כאילו אין בעיה. הוא יכלול הקישור הזה, לפי גיליונות, את כל ההגדרות, את כל התיאוריה, את כל התרגילים, את כל הפתרונות. הדבר היחידי שאולי אני אוציא החוצה ונראה, זה הנושא של תרגילים ומבחנים לדוגמה, אבל בעיקר מבחנים לדוגמה, כי גם תרגילים לדוגמה יהיו בתוך המחברת. זאת אומרת שאם אתם תהיו בעניינים, מצוין, ואם אתם לא בעניינים מכל סיבה שהיא, אני חייב לדבר גם למילואימניקים החמודים שלנו, יש פה מילואימניקים בכיתה הזאת? יש פה, נכון? אוהב אתכם, אחים ואחיות שלי. אז שתדעו שהחומרים הם פרפקט. כלומר, בטוח יש פה תלמידים ותלמידות תותחים שהם מסכמים את אותי יותר טוב מאיך שאני מסכם את עצמי, אבל מי שילמד את כל החומרים באותה מחברת אלקטרונית מלאה, זה כולל את כל מה שאתם צריכים כדי להצליח בבחינה בסמסטר הזה לפחות, עד שיעלו עליי שאני מתחזה ויפטרו אותי. עכשיו, זה לגבי הדבר הנחמד הזה, מה עוד אני יכול להגיד על אופן למידה? כרגיל, סמסטר כל כך מטורף, אז אין חובת נוכחות אמיתית, אין חובת הגשת מטלות או דברים מהסוג הזה. כמובן שאתם יודעים מה זה חשבונאות, ואנחנו רוצים להיות עם אצבע לדופק ככל שניתן, כדי שלא יהיה לנו קשה מדי ועמוס מדי, ולא נאבד את הכיוון בהקשר הזה. זהו, אנחנו רוצים להתחיל כבר לעבוד, אלא אם כן יש לכם משהו שמעניין אתכם, אז מוזמנים לשאול.
כן, זה בדרך כלל זה יהיה המקרן עצמו, אבל מדי פעם אני אפתח את זה בכל זאת, כדי שהחבר'ה בבית יראו את היופי הזה מדבר, אבל זה יהיה בחלקים מאוד קטנים, בסדר? כי הרוב, אתה יודע, בוא נודה על האמת, אחד מהמזלות הגדולים שלי זה ש... תראה איך אני נראה אחי, אבל אני מלמד חשבונאות. זה מסוג המקצועות שזה ממש לא רלוונטי להיות פרזנטטיבי, אתה הולך להציג גיליון משמים, ארוך, בלתי נגמר, וכשנציג את הגיליון אז לא יהיה את הדיליי ויהיה בסדר. ככה אני חושב, יכול להיות שאתה חושב אחרת וזה בסדר גם. זהו, בעצם, חוץ מהדיליי שתכף ייעלם, יש משהו נוסף שמעניין ככה? אתם רגילים אליו או משהו ש... לא? סבבה. עכשיו, נירית, איך בבית? שומעים אותי מדהים? שלוי. כן, שומעים ממש טוב. אמרתי לך, אין מה כן, לעשות. שומעים צריך טוב. להם עשור להדביק את הפער, אמרתי. אני לא יודע גם אם את רואה, התאורה היא חצי רומנטית וזה. אם היה לי פה... אם היו דואגים לי גם לגרין סקרין מאחורה, זה היה כאילו... אבל ביקשתי לא אישור, סבבה. אז עם הדבר הזה אני יוצא לדרך. עכשיו, עוד דבר קטן שאני משער שלא יפריע לכם יותר מדי, זה שסדר התכנים בסילבוס הוא שונה מהסדר שבו אני אעביר אותם. זה קורה לפעמים, מקווה שלא יציק לכם. אנחנו נעבוד בצורה מסודרת ונכסה את הכל. כי אני רוצה להתחיל today עם נושא שאת מאוד אוהבת, קלטתי אותך, מיסים, מיסים על ההכנסה, זה היה הנושא הראשון, יס 12. דיברתם עליו פעם, הזכרתם אותו באיזשהו קונטקסט, באיזה קונטקסט? מה נכנס? מה נכנס? תסתדרי לבד, כן, תסתדרי לבד. כן, תסתדרי לבד, אוקיי. אוניברסיטה, ככה זה. כן, אוקיי. אז לזה אנחנו ניכנס לעומק, מיסים על ההכנסה. עכשיו, אנחנו צריכים קודם כל מונולוג פתיחה לנושא הזה של מיסים על ההכנסה. אתה יודע מה בדיוק חשבתי על זה? בוא'נה, אני גאון. לא חייב את הדילי, חכה. חכה, אחי. דקה, לא רגע. או, אני יכול כשאני מדבר לא לשים את זה, ורק כשאני אשתף אני אשים, שמחתי. אין, מוח לא עובד. אז אני אתחיל ממונולוג פתיחה, בבית עדיין רואים אותי, אז סבבה להם, ומשם אנחנו נמשיך למחברת ולתרגולים, שזה מן הסתם הדבר העיקרי, נכון? אוקיי, היום אתם תעזרו לי, אם אני עושה סתרות טכנית וזה, תורקים אותי, נכון? מי פה רואי החשבון שלי, או ראת החשבון שלי, שתמיד שמים לב לטעויות חישוב וזה? אני אוקיי. אמרת, זהו. ואנחנו אומרים, אני רוצה להתחיל קודם בשאלה קצת פתוחה, בסדר? מקווה שתחזיקו מעמד מבחינת הקשב. מה קשור עכשיו מיסים בקורס חשבונאות? לדעתי יש קורסים נפרדים שעוסקים במיסים, ואני לא יודע כלום במיסים. למה, מה קשור? למה אני צריך לדבר על מיסים בקורס חשבונאות? בטוח יש לכם מבוא למיסים, מיסים א', מיסים, יש כאלה, לא? מיסוי ניירות ערך, אין לי מושג, כל הכללות האלה. ונשאלת השאלה, אם כל כך הרבה קורסים ייעודיים במיסים שמועברים על ידי מומחים בתחומם מעולם המיסים, מה קשור הילד הזיה הזה עכשיו לדבר על מיסים בקורס שהוא בחשבונאות פיננסית? מחשבים את המס, מדווחים, מה הבעיה? סבבה, אז מחשבים את המס לפי מה שיודעים המומחים האמיתיים במיסים, ורושמים את ההוצאה של המיסים. או את המס לקבל, או את המקדמה, או whatever, למה צריך סוגיה, ועוד עכשיו תראו, אנחנו הולכים לרוץ עליה כמה שיעורים, מה הקטע? בסדר, אבל זה צריך לבדוק לפי דיני המס, לא לפי הקשר חשבוני, את מבינה? זאת אומרת, מה אני יכול לעזור לך? אני, תגידי לי, מה זה סעיף 2 בפקודת מס הכנסה? הוא אומר לך, אין לי מושג. או, אז אתה אומר, שייקה, הוצאות מס... הוצאות מס שאתה משלם בפועל לפי שומה, זה לא בהכרח הוצאות מס בדוחות הכספיים. זה נשמע לי מוזר, אבל אתה צודק. זאת אומרת שיש תוצאות המס בדוחות הכספיים, הן צריכות להביא לידי ביטוי את העובדה שחשבונאות, חבר'ה,
עובדת על בסיס שנקרא, תגידו לי אם שמעתם את המושג, בסיס צבירה. מוכר? אמרתם את זה פעם? יש בסיס מזומן שאומר, כל העסקאות מדווחות לפי בסיס מזומן, והחשבונאות לא סובלת את זה בעיקרון, להוציא ההקשר של הדוח על תזרימי המזומנים, כי אנחנו רוצים לדווח על פעילויות, עיקרון ההכרה בהכנסה לא אומר, תכיר בהכנסה או בהוצאה לפי מזומן, נכון? אומר, לפי הפעילות העסקית, לפי שיעור ההשלמה, כל השטויות האלה. עכשיו, במיסים זה אותו רעיון. יש את המיסים שחברה משלמת, אבל ההגדרה של הוצאות מס, כמו הרבה הוצאות אחרות, זה לא סכום המס ששילמת בהכרח, אלא סך הכל ההוצאה שנובעת מהפעילות התקופה, גם אם היא משולמת בנקודת זמן אחרת. זאת אומרת, הולכים להיות לנו מלא מקרים בסימסטר הזה, שבהם הדיווח לרשות המיסים ושומת המס ותשלום המס הנובע ממנו, לא מראה את כל התמונה של השלכות המס של הפעילות התקופה. יכול להיות שחברה ביצעה פעולה התקופה שיש לה השפעת מס, אבל עיתוי התשלום של המס בפועל הוא מאוחר יותר. אז האם זה ייכלל בשומה? לא. אבל האם זה ייכלל בדוחות הכספיים? כן. כי הם עובדים על בסיס צבירה, כי הם עובדים על בסיס פעילויות והמחויבויות או הנכסים הנובעים מהם, ולא לפי המזומן. זה בעצם הקטע. כלומר, אמור להיות פער מובנה בהגדרה, בין הוצאות מס בדוחות הכספיים שמבוססות על בסיס צבירה, לבין המיסים שאנחנו משלמים, שעובדים לפי חוקים שרק קובעים מה משלמים כל תקופה. ממש כשם שאת זה בטוח למדתם לפני 200 שנה, אם חברה לא משלמת את המשכורות של דצמבר, זה לא אומר שלא נכלול את משכורות דצמבר בהוצאות, נכון? לא עובדים לפי עיתוי התשלום, לא עובדים לפי המיסים השוטפים, עובדים לפי ראייה רחבה, של כל ההשלכות של הפעילות שבוצעה התקופה בחברה, על המיסים בחברה, לאורך זמן. זה בעצם יש 12. הוא אומר, בוא ננסה לזהות את ההפרשים בין מה שרושמים ברמת החשבונאות לבין הדיווח לרשות המיסים, וככל שקיים פער בין שתי הישויות האלו באופן הרישום, נצטרך לייצר משהו כהתאמה. נכס מס נדחה, או התחייבות למיסים נדחים. אל תדאגו, אני אומר את זה כרגע מאוד באוויר, אבל הרעיון הכללי צריך להיות ברור. אם הייתי עובד על בסיס מזומן, אין שום צורך בתקן בדבר מיסים על ההכנסה. בגלל שאני לא עובד על בסיס מזומן, ייווצרו פערים בין המס שמשלמים, לבין השפעות המס בראייה כוללת של הפעילות התקופה, ואת זה צריך לבטא, ואז ייווצרו הפרשים, ובזה יס 12 מטפל. עכשיו, זה בעיקר חשוב ככה ברמת המשקיע, בואו שנייה אחת נבין את זה, ברור, בסיס סבירה, יופי, יופי, אבל זה בעיקר חשוב כי יש כאן סוגיה סופר מרכזית. אם חברה מדווחת, סתם אומר לך אחי, על רווח של מיליון, ואתה רואה שבמיסים שהיא משלמת, יצא לה שיעור של 10%, 100,000. אתה אומר, איך יכול להיות? משהו פה לא הגיוני. איך יוצא 10% מס? החשבונאות תגיד במצב כזה, כנראה ששילמנו רק 10% מס כרגע, אבל יש עוד מס שצריך להשלים בהמשך, נכיר בו כהוצאה מיד. אתם מבינים? נוצר מצב שבו הוצאות המס באמת הגיוניות ביחס לרווח או ההפסד לפני מס. אתם איתי? כי אם רשות המיסים ממסה אותך במועד אחר, נניח שאומרים אם תמסה אותך רק בשנה הבאה. אם תדווח על מיסים אפס, אתה מעוות את התמונה. יגידו מה, החברה הזאת לא חייבת במס? אז החשבונאות תגיד, תרשום הוצאות מס שמתאימות לרווח של השנה, ותייצר כנגד זה כל מיני חשבונות של התאמה, כמו שעושים בחשבונות, לא יודע איך אתם אוהבים לקרוא לזה, חשבונות חתך או חשבונות התאמה, עשיתם הוצאות לשלם וכאלה בזמנו? אז אותו כיוון. אותו כיוון רק הרבה יותר מסריח, כמובן, כי זו האסקלציה של לימודי החשבונות בכל מסלול אקדמי יוקרתי. עכשיו, בואו ניגש קצת יותר פנימה, כי אמרתי את זה מאוד באוויר, אני יודע. נראה למה אני מתכוון, ניתן דוגמה קטנה עם הדגש מספרי מאוד קטן, ולאט לאט נבנה את הדוגמאות ברמה יותר מורכבת כדי להרגיש את הדברים. אז נסיק עם הבלנקה. ומוכנים להתחיל? גם אני. אוקיי. אז בואו נראה.
צריך למצוא את הקובץ היפה שלי, אני לא יודע אם אני אמצא אותו, ולמצוא אותו. יופי. וכמובן, זה עולה מיד בסוף השיעור, אולי אפילו בהפסקה. הייתי אמור להעלות את זה אפילו מוקדם יותר, אבל הייתי מחובק עם אסלות. עוד דבר קטן. כל מה שקשור לפרטי ההתקשרות עימי וכולי, אז זה מופיע בלשונית הנקראת קאבר, בסדר? ואפשר ליצור איתי קשר בכל אמצעי מקובל בעולם המערבי. אוקיי, זה לשוניות, זה פה למטה. ואז אנחנו אומרים ככה. שורת המיסים על ההכנסה, יש שורה כזאת. שי אומרים סעיף. בסדר, אני לא... אני חשבונאי לא טיפוסי, אני מעגל פינות. שורת המיסים על ההכנסה, סעיף תוצאתי, מיסים על ההכנסה בדוח רווח והפסד, היא אחת מהשורות המשמעותיות ביותר בדוחות רווח והפסד של חברות. למה? כי בלאדי שמנה ומלא כסף, אחי. אז אני לא מתפלא שקיים תקן חשבונאי שלם, יהודי, שעוסק בשאלה כיצד מודדים, כיצד מדווחים, איפה רושמים, וכיצד להעניק גילוי ברמת הביאורים שיסבירו מה לעזאזל עשיתי למיסים הללו ולאופן חישובה. זה במיוחד חשוב, ואת זה אמרתי קודם באופן הלא ברור שלי כרגיל, שמשום שבעוד שהמיסים שמשולמים בפועל לרשויות המס, כלומר מיסים שוטפים, כן? אני אזיז את עצמי קצת. יותר מדי חמודים, לא מהירים לי. תודה. אז בעיקר חשובים הדברים, משום שבעוד שהמיסים המשולמים בפועל לרשויות המס, זה נקרא מיסים שוטפים, מיסים לתשלום, זה מופיע וקל למצוא את זה בדוח השומה, הרי שההשפעות העתידיות של הפעילות והמיסים המשולמים, ומתן ביטוי להשפעות העתידיות האלה בעקבות פעילויות התקופה, זה יהיה החלק היותר מורכב. כמה מיסים קורים טוטל גם בעתיד כתוצאה ממה שעשיתי התקופה, לא רק כמה אני משלם התקופה, זה במקרים רבים לא יהיה אותו דבר. כאן נכנס לתמונה יס 12, בדבר מיסים על ההכנסה, income taxes, והוא מגדיר שני מושגים. כאמור, מיסים שוטפים, מיסים שוטפים זה לא קשור דווקא לנכס שוטף, אלא למס שאתה משלם, לפי שומה, הכנסה חייבת, כפול שיעור מס, whatever. ומיסים נדחים, שזה הגיהנום שבו נצעד יחד. נקרא deferred tax. עכשיו, כאמור, יש לי את ההגדרה גם של זה. מיסים שוטפים הם סכום המס שיש לשלם, או לפעמים מגיע לנו החזר מס אמיתי, כספי לקבל, בעד השנה השוטפת. זה מתבסס על הגודל שנקרא הכנסה החייבת, שמחושבת לפי חוקי המס בגדול, נכון? לעומתם יש את המיסים הנדחים, שזה הסכום של המס שנצטרך או אנחנו צופים שנשלם בעתיד או נקבל חזרה בעתיד בעקבות הפרשים זמניים שנוצרו, זה הקטע, הפרשים זמניים, נדבר על זה הרבה, ביני ולבין רשות המיסים. ביני, החברה, דיווח חשבונאי, לבין הדיווח לצורכי מס. הגישה שבה יש 12 פועל, הגישה שבה נבצע את החישובים לבידוד ההפרשים, איך מס הכנסה רואה את הדברים ואיך אני רואה את הדברים, נקראת הגישה המאזנית. זה אחד הדברים המגעילים, אבל היעילים. בהתאם לגישה הזו, אנחנו הולכים לחשב על בסיס תקופתי את ההפרש. בין מה למה? קחו כל נכס שיש לכם. כל נכס. מכונות, ציוד, מבנים, השקעות, נדלן. תיקחו את הערך שלו בספרים, הערך המדווח לפי התקן החשבונאי הרלוונטי לתום התקופה, ואל מולו תבדקו איך רשות המיסים מודדת את הנכס. מה זאת אומרת, שי? מה זה רשות המיסים מודדת את הנכס? הדוגמה הכי פשוטה, ואנחנו תכף נדבר עליה, זה למשל מקרה שבו אני מעריך שאורך החיים השימושיים של נכס הוא 5 שנים, ורשות המיסים בתקנות מס הכנסה הניכויים בשל פחת אומרת לא, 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 זה 3 שנים. אז נוצר הפרש. כי אני מחשב הוצאות פחת ובהתאם עלות מופחתת דרך ספרים לדיווח לפי 5 שנים, פחת, פחת מצבר וכו', ורשות המיסים אומרת לו, אני הולכת לפי 3. ואז נוצר הפרש בין ערך הספרים של הנכס שעליו אני מדווח במאזן
בדוח על המצב הכספי, לבין בסיס המס שלהם, שזה משהו שאני אישית פחות הכרתי עד שלמדתי את התקן, והוא משקף את הערך התיאורטי של נכס או התחייבות שהיה מדווח אם אכן היינו מדווחים על הנכסים וההתחייבויות לפי חוקי המס במקום לפי חוקי החשבונאות. ולפעמים תהיה לנו דיפרנציאציה, זה לב התקן. עכשיו, דרך אגב, שאלה נחמדה כללית, לפני שאני צולל לדוגמה המספרית הקטנה הראשונה, למה? למה לא מערכת אחת לעם אחד? למה לא לייצר מצב שבו רשות המיסים מודדת בצורה מסוימת, החשבונאות תמדוד באותה הדרך, לא יהיו הפרשים, אין צורך ללמוד יש 12, אפשר לעשות דברים טובים יותר עם החיים. אז למה לדעתכם ההפרש הזה בכלל קיים והוא כל כך נפוץ? למה? למה רשות המיסים פתאום אומרת, לא, אתה מפחית את הנכס על 3 שנים. אני אומר, לא, אני מפחית על 5, זה אורך החיים השימושיים בחברה, תביא ביקורת, תראה, 5 שנים אחי. רשות המיסים לא, 3 שנים. למה? למה להיות קשים? יש לכם איזושהי השערה, לאו דווקא למקרה הזה, אלא באופן כללי. אותי זה מחרפן. ברור שאני יכול להגיד, זה ככה וככה מודדים. אבל למה? זה גומר אותי. זהו, כל אחד עושה מה שהוא רוצה, ירב, ירב. מה קרה שאני אלך לפי מה שאתה עושה? אלך לפי מה שאני עושה. בדיוק, אתה אומר, לא מעניין. לא מעניין האחדה. אבל הסיבה היא, וזה לפעמים אנחנו שוכחים, שמיסים לא אמורים להיות כלכליים. מה? איך אתה אומר את זה, שי? כן, מיסים הם בהרבה מקרים פוליטיים, מיסים הם בהרבה מקרים דמגוגיים, מיסים הם בהרבה מקרים, בואו נלך לצד החיובי, כלי לחלוקה מחדש של ההכנסה, מיסים בהרבה מקרים מהווים כלי לעידוד מטרות שהמחוקק מאמין בהן, למשל, בואו נפחית מחשבים מהר, כדי שתהיה סיבה לעסקים לחדש את המחשבים בעסק בתדירות גבוהה, זה מעלה את הפריון הטכנולוגי לצורך העניין. אין קשר. החשבונאות מטרתה לשקף ככל הניתן אמת כלכלית. רשויות המס אומרות, תראה, יש מקרים שבהם נלך לפי האמת הכלכלית הזאת, אבל אח שלי, יש לי ים באינטרסים מאחורי הקלעים שאתה לא רואה בכלל, בסדר? כשאנחנו יושבים ואוכלים עוגיות בישיבה, אין לך מושג. מה מעניין אותנו, אז לא אתה, אבל מישהו אחר, סתום את הפה ותשלם. בסדר? גם אם אני לא מבין, כי זה לא הגיוני. עכשיו, אנחנו צריכים כמובן לטפל בפערים האלה, ולראות בעיקר את המצבים שבהם הפערים האלו יתהפכו, אבל אני לא מצפה שיהיה את השוויון הזה. שוב, בגלל האינטרסים השונים. לצורכי דיווח, אמת כלכלית. לצורכי מס, תקציב המדינה, ובמקרים רבים, אינטרסים פוליטיים. עכשיו, זה לא שזה לגמרי מנותק, כן? בהרבה מקרים, מס מושט לפי העיקרון של היכולת לשלם, ברמה התפיסתית, ואז זה מושפע מההכנסה החייבת וכו'. אבל זה לא רק זה, ולכן יהיו את הפערים, יהיו את ההפרעות. בקיצור, תהיה לי עבודה. עכשיו, נתתי פה איזושהי דוגמה, אני רוצה לרגע להתייחס למשפט הזה, אבל אשתדל לא לחפור עליו יותר מדי. פערים אלו בין אופן ההתייחסות של רשות המיסים לעסקאות ואירועים לבין האופן שבו הם מקבלים ביטוי חשבונאי בדיווח הכספי הם בלתי נמנעים. מדוע? משום שהחשבונאות, מה היא רוצה? רוצה לשקף, לפחות אם אני אהיה רומנטי, אמת כלכלית. והמיסים רוצים לגייס תקציב למדינה. מה לעשות, זה לא אותו דבר. אוקיי. עכשיו, בואו ניקח דוגמה מספרית ראשונה וקטנה. נניח למשל, זה בשבילך אני, שקנינו מכונה לחימום נקניק. מאז שחליתי יש לי פתאום באגים מוזרים בגוף שפתאום אני צמא כאילו אכלתי כרית. בלי התראה, כאילו פתאום, נניח למשל שקנינו מכונה לחימום נקניק לעובדי המשרד בעלות של 100,000 דולר, ובכוונתנו להפחית אותה, את המכונה, על פני אורך חיים שימושיים של 10 שנים. עכשיו, ערך הספרים של המכונה במועד רכישתה זה 100,000 דולר, לא בעיה, והוא ירד ב-10,000 שקלים כל שנה. למה 10? 100,000 חלקי 10, כן? בלי גרת, בלי משחקים. עוד נניח, שלפי תקנות מס הכנסה, ניכויים בשל פחת,
ניתן להפחית את המכונה על פני 5 שנים בלבד. בהתאם, אני טוען שבסיס המס של הנכס הולך לקטון ב-$20,000 בכל שנה, זה מה שרשות המיסים רואה, וה-20,000 האלו הם ינוקו בשומה לצורך חישוב ההכנסה החייבת, שהיא הבסיס לחישוב המיסים השוטפים. כתוצאה מכך, מההפרש הזה, ייווצר לאורך זמן פער בין ערך הספרים של הנכס או ההתחייבות לבין בסיס המס שלו. ולהפרש הזה אנחנו אוהבים לקרוא הפרש זמני. עכשיו רגע, בואו ננסה לעשות את זה קצת יותר הדרגתי כדי שנוכל לעקוב ונגיד את הדבר הבא. נניח שקנינו את המכונה לחימום נקניק ב-1 בינואר 2020. מיד מכונת נקניק. כשאני קונה מכונת נקניק, אז מבחינתי ערך הספרים של המכונת הנקניק הוא לפי עלותה, 100,000 לדעתי. ואם לא היה אירוע מיוחד, גם רשות המיסים אמורה להגיד, אוקיי, עלה לך 100, שילמת 100, עלות היא 100, זה לצורך עסקי, כל עסק צריך לחמם נקניקיות, אז בסיס המס, ואת זה ערך ספרים, יהיה גם 100,000. כלומר, אני ורשות המיסים במועד לידת הנכס, וזה מאוד נפוץ בהרבה מאוד מקרים, רואים עין בעין. אז מה ההפרש ביני לבין רשות המיסים, שתכף נראה שהוא נקרא הפרש זמני? כמו חיי החברה שלי. נכון. עכשיו, כמובן שחלפה שנה. שמח שאתם משתעשעים. אני בוכה בלילות, בעיקר בימי שישי. עכשיו, 31 בדצמבר 2020, ערך הספרים, אני לא אפריד עלות פחת נצבר, אני ישר אגיד, כל שנה הנכס יורד ב-10, נכון? כי היא עשירית, 10 שנים, אז יהיה פה 90, זה נשמע סביר? בוא נשמע. 90,000. עכשיו, מה בסיס המס עם 80? וההפרש הוא 10,000. אוקיי, אוקיי, מעניין. וזהו, לטובתי לכאורה, אבל תכף נראה. מה קורה ב-31 בדצמבר 2021? ערך הספרים הוא 80 לדעתי, לא? ולצורך מס זה יהיה הציון שכולם רוצים. עכשיו, ההפרש בין הערכים הולך להיות 20,000, וזה מצוין. עכשיו, אנחנו אוהבים לקרוא לזה, להפרש המדהים הזה, בשם המתעתע, או הלא מתעתע, תלוי איך אתם אוהבים. הפרש זמני. למה הפרש זמני, אחי? כי בסוף כולם מתים. לאורך זמן, נכון, בסוף זה יתאפס, בסוף כולם מתים, הכוונה לנכסים, אנחנו בעזרת השם פה עוד 120 פלוס. אבל הנכס, כל נכס מת בסוף, אחי, חוץ מקרקע, בסדר? אבל כל נכס מת בסוף, אם אני אמשיך את שניהם, כי ביני מת, הם יתאפסו, כמו שאתה אומר, ואז כשהם יתאפסים, מה ההפרש ביניהם? קדחת. אז האם ההפרש הזה הוא נצחי? לא, הוא זמני. עכשיו, השאלה מה ההפרש הזמני הזה אומר? מישהו כאן אמר לטובתי, איפה הוא? עידו. עידו? עידו אמר לטובתי, ואני מתחבר לגמרי, כי בעצם, אם ערך הספרים הוא 90, ולצורך מס הוא 80, אז הנכס שווה יותר ממה שהוא לכאורה אמור להיות שווה. אבל שימו לב לקטע, אני רוצה לבוא ולהגדיר את הלטובתי את זה בצורה טיפה אחרת. הרי המטרה שלי בתור אחד שמשלם מיסים, זה שההוצאות המוכרות לצורך מס יקטינו ככל הניתן את הבסיס לחישוב המס שנקרא ההכנסה החייבת, נכון? אם יש לי הרבה הוצאות לצורך מס, ההכנסה החייבת קטנה ואני משלם פחות מיסים. לשלם פחות מיסים זה אחלה. עכשיו, השאלה היא האם זה נכון להגיד שבזכות העובדה שרשות המיסים הכירה בפחת גבוה יותר, אני נהנה מזה. בהיבט מס. עוד פעם, אני הכרתי בפחת של 10 בלבד, רשות המיסים התקשרה, אמרה, הלו כפרה, למה רק 10? בוא, תרשום עוד 10, אז תרשום עליי, לפי תקנות מס הכנסה, אתה מסודר. תביני, לא קרה שום דבר כלכלי חדש, את איתי כאילו, מבינה את הקטע? לא קרה שום דבר כלכלי חדש. פשוט, על אותו אירוע, רשות המיסים אמרה,
אחי, אני מדגם אותך. אבל פה, אני רוצה להגיד לכם דבר שהוא מאוד כואב. כל פעם שאתה מקבל עיתוף מרשות המיסים, הולכת לתקוע לך את הצורה אחר כך. עכשיו, אין, ככה זה. כל מי שקיבל מענק קורונה, אחי, אין דבר כזה. אתה מקבל ליטוף, אתה אומר, איזה יופי, רשות המיסים, לא ידעתי שאת מתחשבת ככה, ממש מדהים, שיניתי דעתי עלייך, פתאום אתה מקבל, אחי, מכתב עם מפרשי הצמדה, כפרה, משעבד את הנשמה. עכשיו, למה? ואיך זה קשור בכלל למקרה הזה, מעבר לאמת המוחלטת הזו שאמרתי עכשיו? אז הנקודה היא שברגע שרשות המיסים מאפשרת לי פחת גבוה, אחים שלי, זה אומר שמתישהו ודי מהר, הוצאות הפחת יגרמו לנכס להתאפס. בואו שנייה אחת נזיז את זה, כדי שתראו את זה עוד קצת. 31 בדצמבר 22, 23, 24, 25, לא יודע כמה שנים אני צריך, אבל שיהיה. ערך הספרים ממשיך לרדת ב-10,000 כל שנה, ואני ממשיך להכיר בהוצאות פחת של 10 כל שנה, מבחינתי זה לגיטימי. רשות המיסים מציגה 40, כיף, מציגה 20, כיף, מציגה 0, כיף, ואז מה היא מציגה מינוס 20? 0. כלומר, ספציפית בואכה ל-2025, אתה בא בשיא התמימות, אחי, לרשום הוצאות פחת של 10,000, כי זכותך, לא? זה מה שהחשבונאות אומרת. רשות המיסים רואה את זה ואומרת, לא כפרה, הפחת שלך נגמר, תוסיף, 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 אני לא רואה את זה, תוסיף. וגם ב-2026 וגם ב-2027, רשות המיסים תבוא אליי מאחורה בלילות, ויהיה מה שיהיה, זה לא משנה. אז אני בא ורושם כאן 30,000 ואפס גם בשנה הבאה, ויכולתי להמשיך את זה. אין דבר כזה להוציא מקרים חריגים שנדבר עליהם, לקבל ולא לאכול אותה בגדול על כך. עכשיו, מה שזה אומר, אחים ואחיות יקרים ויקרות, שההפרש הזמני הזה, שאתה לגמרי צודק, שהוא לטובתי, כרגע הולך לדפוק לי את החיים בעתיד. וכדי לבטא את העובדה שרשות המיסים הולכת לדפוק אותי, כדי לבטא את העובדה שאני הולך לקבל פרח לאחד מימי ההולדת שלי בעתיד, אז אני טוען שמדובר בהפרש זמני שהשם שלו, שימו לב טוב, זה הפרש זמני חייב במס. זה השם שלו. עכשיו, בהרבה מקרים לא מבינים את הדבר הזה. מה זה? למה חייב במס? הרי ההפרש הזה דווקא מעיד על זה שאתה לא משלם מס על ה-10,000 האלה, כי ניכו לך פחת נוסף. אבל הפרש זמני חייב במס משמעו שאתה לא משלם מס עכשיו. אבל בעתיד, וואו, מה יעשו לך? אז נהוג לקרוא לזה הפרש זמני חייב במס. אם זה מבלבל, אפשר לקרוא לזה הפרש זמני יחויב במס. כי מתישהו, יחזירו לך את זה מהדלת האחורית. עכשיו, אני אוהב לקרוא לזה... מה? אני לא יודע איך לקרוא לזה. הפרש זמני חייב במס. הז חב. הרבה יותר הגיוני. הז חב. אז הפרש זמני חייב במס, ויהיה לנו בהמשך גם עוד סוג של הפרש זמני, שהוא יהיה הז נב. הפרש זמני ניתן לניקוי, שזה כמובן המקרה ההפוך. כי אם אני רוצה קצת לנחם אתכם אחרי שירדתי על רשות המיסים כל כך חזק, ואם מישהו עובד שם, אז תדע, התוכנית היא תוכנית סטירית, אוהבים אתכם מאוד. שלא. אז אני אומר, יש גם מקרה שבו רשות המיסים תעבוד הפוך, היא לא תאפשר לי הוצאה מסוימת, אבל היא כן תאפשר אותה בעתיד. כלומר, אחד משני מקרים התרחשו לנו בכל כך הרבה הקשרים בקורס הזה, חבר'ה. הקשר אחד, מאוד נפוץ. רשות המיסים נותנת לך סוכריה, בלי שאתה שם לב, אתה מקבל פתאום סתירה פיננסית שהשם לא ברא, ואתה רוצה להערך לזה בדוחות מקדמת דנה, ברגע שהסוכריה ניתנת, בסדר? אם אתה חכם, ואתה יודע, זה כמו בכלא. הייתי, אני יודע.
אם אתה חכם, אתה יודע, בא אליך מישהו בכלא, תדעו אם מישהו מכם ייכנס לכלא על רשלנות מקצועית, ובא אליך מישהו כזה שנראה כזה בריון, אומר לך, אחי, אני אדגם אותך עם מנה חמה, תיזהר. אתה תשלם על זה איכשהו. אז אותו דבר כאן. עכשיו, גם ההפך נכון, כי אם רשות המיסים דופקת אותך, אז כנראה שבעתיד ההדורים יתיישרו, הפערים יבואו לצד השני, וזה יהיה יותר טוב. אבל זה ההקשר הזה. עכשיו, זה הפרש זמני חייב במס, ובואו נראה את זה מבחינת ההסבר. ההפרש הזמני שנוצר, מה זה הפרש זמני? ההפרש בין איך שרשות המיסים רואה פריט מאזני, נכס או התחייבות, לבין איך שהספרים רואים אותו. ההפרש הזה יכול להיות או חייב במס, חייב, או ניתן לניכוי, נל. והתשובה לכך תלויה במענה לשאלה, האם כתוצאה מההפרש אנחנו צופים שההכנסה החייבת תגדל או תקטן בעתיד כתוצאה מההפרש. למשל, ההפרש הזמני בדוגמה שהצגנו של מכונת הנקניק הוא $10,000 בתום השנה הראשונה, מה זה ניתן לניכוי, והוא חייב במס, אופה, משום שכאשר יחלפו שנים ארוכות, או לחילופין, אם נמכור את הפריט, נשלם יותר מיסים. מה זה אם נמכור את הפריט, נשלם יותר מיסים, חבר'ה? הרי אם לצורך מס ערך הפריט הוא יותר נמוך, אז ההפרש בין תמורת המחירה לבין העלות המופחתת יהיה יותר גבוה, יותר רווח במחירה, יותר מס. כאן אני הראיתי מקרה שבו רשות המיסים תשיג אותי בסיבוב רק בעקבות פחת שוטף, אבל זה יכול לקרות גם במחירה. עכשיו, כאן אני פשוט כתבתי שטויות, אז אני מתקן אותם תוך כדי תנועה. כתוצאה מכך, מה שיווצר, תיווצר כבר בתום השנה הראשונה, התחייבות למיסים נדחים, שתשקף את העובדה שהטבת המס שניתנה התקופה, תתקזז בעתיד עם צורך בתשלום מס נוסף. וכאן אני רוצה להוסיף את המשפט הזה. אתם שומעים? קוואה, קוואה, או שרק אני? קוואה, קוואה. אומר אותי. המשפט שרשות המיסים מיטיבה עימי בהווה, היא כנראה, איך אני אגיד את זה אלגנטי? תדפקני בעתיד. יש להכיר בהתחייבות למיסים נדחים. במקרים רבים, אנחנו נראה. יהיו מקרים שבהם זה לא יקרה, אנחנו לאט לאט נעבור על המקרים הפינתיים, אבל בגסות רבה, שרשות המיסים, אני אגיד את זה יפה, אני לא יודע, די, דבר נורמלי, שי, תהיה מרצה באוניברסיטה. כשרשות המיסים מרעה עימי בהווה, אז בשונה מהאקסיד, אין לזה אפסייד עתידי, בסדר? היא כנראה תיטיב עימי בעתיד, יש להכיר בנכס מס נדחה. עכשיו, כמובן צריך לראות את זה בדוגמאות שלמות, מלאות וכולי. אני רק אספר לכם ככה כמבט צופה פני עתיד, ששאלה גדולה בנושא, שלבטח תהיה במבחן, היא שאלה שבה אתם תקבלו הרבה מאוד אירועים שקשורים לאופן שבו נמדדים נכסים ו/או התחייבויות, ונתונים נוספים תמיד, קצת לשגע אותנו, ונצטרך לתת ביטוי להפרשים הנוצרים מכל נכס אל מול רשות המיסים, לכיוון ההשפעה, לשינויים הרלוונטיים, ואז גם לייצר איזו מעטפת שלמה של דיווח ומתוכו את ההוצאה הכוללת. זה בגדול יהיה התהליך. יש כאן מסגרת שהיא לדעתי מאוד הגיונית. זה נחמד. עכשיו, אופן ההכרה והמדידה של נכסי והתחייבויות מיסים נדחים, תכף ייגמר החפירה ויהיה כבר תרגיל, זה תלוי באופן שבו אנחנו מצפים להשתמש או לממש את הנכס. מה זאת אומרת? כפי שאמרתי קודם בקטנה, אם אני מצפה למכור את מכונת הנקניק, אז ההיפוך של ההפרש ביני לבין רשות המיסים יהיה במועד המכירה. והוא יהיה כפוף לשיעור המס במכירה. אם לעומת זאת ההפרש הולך להתאפר כתוצאה מזה שיהיו הוצאות פחת עוד שנה ועוד שנה ועוד שנה, אז מה שרלוונטי זה יהיה שיעור המס השוטף או המיסים שחלים באופן כללי
על ההכנסות וההוצאות השוטפות בחברה. לפי זה אני קובע את המיסים הנדחים, בסדר? אני מסתכל קדימה. אנחנו נראה עוד מקרים בהמשך שלפעמים מועברת חקיקה בכנסת שהולכים להוריד את שיעור המס. אתם מכירים מדרגות שיעורי מס מדורגים שאומרים ב-2024 המס יהיה 23%, ב-2025 יהיה 24%, יש מתווה כזה להעלאת ריבית. ואז כשאני ארצה לייצר את נכס המס הנדחה, אני כמובן צריך, או התחייבות למיסים נדחים, אני חייב לראות בדיוק מה צפוי להיות שיעור המס באותו מועד עתידי שבו הפערים בינינו יתקזזו. זה הדבר המרכזי. אז זה לגבי הסיפור שכתבתי פה, אני לא אקרא את זה. ואם ככה, המטרה של יד 12 בסופו של יום זה לייצר מצב שבו הוצאות המס, סך הוצאות המס, שוטף ונדחה ברווח והפסד, זה ישקף באופן מלא גם את ההשלכות של המיסים השוטפים, וגם את ההשלכות של המיסים הנדחים, כל ההיפוכים, שיגועים שרשות המיסים עושה לנו, בעקבות עסקאות ושינויים בתקופת הדיווח. אם אני אתייחס לזה, אז הוצאות המס שלי תהיינה נכונות כלכלית, כי הם יביאו לידי ביטוי גם את ההשפעה התזרימית שלהן, מיסים שוטפים, אבל גם את ההשפעות העתידיות, המיסויות, שנובעות מאירועי התקופה, שזה בעצם מיסים נדחים, וזה הולך להיות הכיוון שלנו, וזה כמובן יקבל גם ביטוי מאזן. זהו. אז עם הדבר היפה הזה ביד או בלב, אנחנו יכולים להתחיל עם תרגיל מספרי, קטן, אבל נורמלי, לא כזה שמוצג כדוגמת המחשה, ראשון. נלך דווקא לנדלן להשקעה, שנמדד בשווי הוגן. קודם כל, למדתם נדלן להשקעה? יופי. גם אם לא, היישומים פה הם פשוטים, אבל טוב שלמדתם, ואנחנו נלך על זה. דוגמה מספר אחת, נדלן להשקעה נמדד בשווי הוגן. עוד הערה קטנה לפני שאני ממשיך, עדיין ברמת המבוא, זוכרים שאמרתי שמומחה במיסים אני לא? מי אצלכם מומחים במיסים? שמחה ומי עוד? ואלרועי? ורוני. אוקיי, אז אלה תותחי המיסים. הדבר האחרון שאתם יכולים לעשות זה לבוא אליה בהפסקה ולהגיד, שי, תגיד, שמעת על תקדים? מה לי ולזה? וזה בסדר, כי גם במבחני מועצה, אני אגב, כמה שאתם רואים את הקרינג' הזה, אני חבר בוועדה המייעצת לבחינות המועצה. מה שאנחנו בדרך כלל עושים, זה אנחנו נותנים מידע לגבי האופן שבו רשות המיסים מטפלת בעסקה, גם אם זה מנותק מהמציאות אחי. כי המטרה היא לא ללמד אותך מיסים, או לבחון את הידע במיסים פרסה. המטרה היא להגיד, אם יש איזושהי חקיקת מס שמובילה להפרש באשר הוא, בוא תטפל בה. אז אני יכול לזרוק עליך כמה שאתה רוצה, וגם אם אתה אומר לי, מה שי, למה נתת אירוע כזה וכזה, לפי סעיף 2 א', מה אכפת לי? אתה עובד, לפי מה שכתוב בתרגיל, כי המטרה היא ליצור מיומנות לטפל בהפרשים ככל שיהיו. והכלי הזה יעזור לנו כמובן גם אם יש עדכונים בחוקי המס, כי אנחנו מקבלים כאן סוג של frame of thought יותר מאשר ידע ספציפי לרמה הפרקטית. אוקיי. אז אני אלך על הדוגמה השלמה הבסיסית שלי, דוגמה מספר אחת, שמדברת על נדלן להשקעה הנמדד בשווי הוגן. כן, מה רצית לשאול? בבית? רצית לשאול, אמרה לי. עוד לא התקנו אותי. אני מאוד מקווה שכן, אבל עוד לא התקנו. בשנה שעברה לא לימדתי את הקורס הזה, לימדתי רק כתבות לעובדים ותשלום בוסס. ולא אישרו לי אקסל. זאת אומרת שבקורס הזה, שהוא נחשב יותר מסתי, יאשרו לי, אני עוד לא יודע. כשאני יודע, אני אגיד. במיוחד אגב, בסמסטר הזה נראה לי זה אור. אבל נראה לי שכן, לא יודע. באימור שלי כן. כי זה קורס שכולם מתייחסים אליו ברצינות. גם אותי, כשרצו לגייס ללמד כאן קצת חשבונאות, לא התחילו איתי מהקורס הזה. אמרו לי, לא, לא אחי, לא. קח אדמות לעובדים, קח קצת תאכל בוטנים, סבבה, זה. נראה אם אתה שורד. ואז נותנים לך קורס, זה קורס עם אחריות. ואז אנחנו אומרים ככה. בתאריך, שזה קצת מצחיק לתת לי אחריות, אבל בסדר, בואו לא נדבר על זה עכשיו. בתאריך 1 בינואר 2012,
איפה הייתם ב-2012, השם ישמור אתכם, רכשה חברת נדלן להשקעה, חברה נדלן להשקעה, בעלות של מיליון שקלים. עכשיו, החברה מודדת את פריטי הנדלן להשקעה שבבעלותה, לפי מודל שנקרא השווי ההוגן. וכרגיל, נותנים לי את השווי ההוגן, בתום 2012. החברה צופה כי היא תמכור את הנדלן בעתיד הנראה לעין, פעולה שתחייב במס על הרווח במחירה, לפי שיעור שהוא פלט רייט של 25%. בהתאם לחקיקת המיסים, רשויות המס מחייבות רווחים מעליית ערך נדלן במס רק במועד המימוש או המחירה של הנדלן. הרווח לפני מס בחברה על פי עקרונות חשבונאים הסתכם ב-500 אלף שח. ב-2013 הרווח החשבונאי היה זהה, והגיע הזמן החברה מכרה את הנדלן בדיוק בתמורה שהיא חשבה 1,100,000. עכשיו יש לנו כאן צורך לטפל באירוע בהיבט מיסים על ההכנסה, ופרטתי את זה ל-200 סעיפים. הקטע הוא שמה שאני רוצה לעשות, תבינו רק את הרציונל שלי, קודם כל אני רוצה להציג ממש את המעטפת השלמה, איך זה עובד, למה זה הגיוני. אחרי שנבין את זה ונרגיש טיפה פחות טוקי, אז רוב העבודה שלנו תהיה דווקא דרך גיליונות עבודה מאוד ספציפיים, שטיפה מקצרים לנו את התהליך, אבל צריך תמיד לדעת מה שברקע, מי יודע מה ישאלו אותנו פתאום במועצה על איזושהי הבנה תיאורטית של התהליך. ועם זה אני אומר את הדבר הבא. הנדרש הראשון אומר או מבקש. האם אפשר בבקשה את המיסים השוטפים? ואפילו נתתי לכם תדריך קטן. התחילו מהרווח החשבונאי לפני מס בכל אחת מהשנים, ובצעו התאמה להכנסה החייבת, כאשר הגורם היחידי פה שיוצר פערים ולכן התאמות, ביני לבין רשות המיסים, זה כמובן השינויים בשווי הנדלן, אם הם נחשבים או לא, נכון? אוקיי. אז נתחיל לרגע מדבר מאוד פשוט, שאומר, אני יודע שאני קצת מסתיר חלק מהנתונים, אבל אני צריך בעיקר את אלה, השורה הראשונה בחישוב ההכנסה החייבת מבחינתנו זה רווח חשבונאי. אז אני רושם לי פה, רווח חשבונאי, 2012, שי, לא כותבים ככה, כותבים השנה שנסתיימה, שתוק. 2013, נכון את אוהבת השנה שנסתיימה? את וחני כל היום, השנה שנסתיימה. הקטע המצחיק, אתה יודע, אתה הולך, אחרי שאתה מסיים חשבונאות אחי, או את מסיימת חשבונאות, אתה לא נשאר בחשבונאות כל החיים, כאילו, אלא אם כן אתה מסכן, אבל לא, אתה לא נשאר בחשבונאות כל החיים, אתה עובר לניהול, לייעוץ, לזה, נכון? בדרך כלל. ואז אתה מדבר עם אנשים, אין כוח אחי, מה השנה שנסתיימה כפרה? מה זה הדיבור הזה? אתה מסתכל עליך מוזר, שתדע. אם אתה במטריקס, במחלקה מקצועית, בסדר. חזרה לעניין. רווח חשבונאי בשנת 2012, או לשנת 2012, כולה, הוא 500 אלף שח, ואותו סכום בדיוק, כי לא הייתי יצירתי, הוא גם ל-2013. עד פה אני מקווה שזה איכשהו תקין. עכשיו, כדי להגיע להכנסה חייבת ברמת החברה, אני רוצה לבצע כל מיני פעילויות שנקראות התאמות. עשיתם כבר דוחות התאמה פשוטים כאלה למס, אוסף הפחת בקורסים קודמים? יכולים להגיד, תרגישו חופשיים, סליחה? רק שמעתם, אוקיי, בסדר, אז נעשה את זה לאט. פשוט אמרו. ב-2013 הרווח החשבונאי זה. כן, בסדר גמור. אז זה הרווח החשבונאי. מה שעושים בדוחות מס, זה אחרי שמציינים את הרווח החשבונאי לפני מס למעלה, מבצעים התאמות. דוח תזרימי מזומנים למדתם או שגם לא? אוקיי. לאט לאט, הכל בסדר. אז עושים התאמות. מה המטרה של ההתאמות? להגיד, שמה, הרווח הזה הוא לא מתאים למה שרשות המיסים רוצה, צריך לתקן. לתקן למעלה, לתקן למטה, תלוי בנסיבות. ואז אני אומר, רגע, רגע, מה צריך לתקן פה? ואז אומרים לי כך, היה נדלן שבתחילת 2012 הוא היה שווה 1,000,000. כמה הוא שווה לתום 2012? 1,100,000. עכשיו אתם כבר יודעים שעליית ערך של נדלן להשקעה הנמדד בשוויו ההוגן נזקפת בהגדרה לרווח והפסד, כלומר כרווח. במילים אחרות, הסכום הזה של 500,000 מגלם בתוכו כל מיני רווחים, אבל אחד מהם זה רווח מעליית ערך נדלן של 100,000. זה הגיוני? הגיוני.
הנקודה היא שאותו רווח של 100 אלף שמגולם, נכנס, דחפו אותו ל-500 אלף, הוא לא נחשב רווח לצורך מס, הוא לא חלק מההכנסה החייבת. ואיך אתה יודע את זה? כי אני נותן לך נתון רלוונטי. אומרים, בהתאם לחקיקת המיסים, רשויות המיסים מחייבות במס רווחים מעליית ערך נדלן רק כשאתה מוכר אותו. האם מכרתי את הנדלן ב-2012? לא. לכן אותם 100 אלף שגלומים ב-500 אלף חייבים להיות מנוטרלים. איך אני מנטרל 100 אלף שמגולמים ב-500, פלוס או מינוס? מינוס. אז אני רושם כאן, אחרי זה נרשום למטה הסבר מפורט, אבל הפחת, נקה, זה התאמה, רווח, מעליית הערך, נדלן להשקעה, מה, לא ככה למדתם עם חן? רווח מעל. בשמחה. מה זה מה? זה רווחים אחרים שיש עליהם מס כרגיל. כן, או ממחירות, או ממתן שירות, הכל בסדר. כלומר, אנחנו תמיד נניח שאני ורשות המיסים רואים עין בעין, למעט בגין אותם אירועים שיש עליהם מידע מפורש בשאלה, וכאן זה העניין הנדלני. אז מינוס 100, בו בו בום, וזה בעצם אומר, החמודי הזה, שההכנסה החייבת לצורך מס, תהיה ב-2012, 400 אלף. למה השארת שורת רווח, שייקה? תכף נראה. כדי שיהיה מקום להתאמות ב-2013, אבל זה הסיפור. אוקיי. עכשיו, בבקשה. שמונית, יש הבדל שכאילו חלק מזה זה עליית ערך לא. הכנסות והוצאות חשבוניות. נכון. אבל אצלנו, אם לא אמרתי אחרת על הבדלים בשיעורי המס, אתה הולך על all in all, כן? אבל תקעזכן את זה. כן, במיוחד ליחידים. בחברות not so much. אבל אני לא נכנס לשם כי... אם יהיה צורך בהבחנה, אז אני אגיד לך. זה בדיוק הקטע. אני לא אכנס לעולמות המיסים ואבקש ידע מוקדם ממיסים. רק צריך לדעת, אם אני נותן ידע מסוים בשאלה, אז ליישם. אוקיי, אז 500 פחות 100 זה 400, זו הכנסה חייבת לצורך מס, ובשנה העוקבת, קבלו את הקטע, בשנה העוקבת אמרו לי, הרווח לכאורה אותו רווח, והחברה מכרה את הנדלן בתמורה למיליון 100. עכשיו תהיו איתי. את עליית הערך של הנדלן ממיליון למיליון 100, החברה כבר כללה בדוח רווח והפסד שלה ב-2012. אם החברה מוכרת את הנדלן ב-2013 באותה מיליון 100, האם היא מכירה ברווח נוסף? לא, עוד פעם. השווי עלה למיליון 100, הכרת ברווח של 100. מכרת במיליון 100, אין לך רווח נוסף אחי. או? חפי. ואז אנחנו אומרים שהרווח הזה ב-2013 לא כולל שום השפעה של הנדלן להשקעה. אבל מה הקטע? שרשות המיסים עכשיו תגיד, חביבי, אני לא הכרתי לך ברווח מעליית ערך נדלן. עכשיו, כשאתה מוכר את הנדלן, אני מכירה ברווח ועוד איך. שוב, אמרו לי, בהתאם לחקיקת המיסים, רשות המיסים אמרה, עליית ערך זה לא רווח, תנטרל, אבל רווח במימוש שאתה לא רשמת, אני רושמת, ולכן תשלם לי מס על הרווח במימוש. שימו לב, הרווח במימוש הוא לא רווח חשבונאי, הוא לא רווח שגלום ב-500 אלף, זה 100 אלף נוספים, ולכן, עליי להוסיף רווח ממימוש נדלן להשקעה, זה רווח שלא מופיע בחשבונאות בשום צורה, רק רשות המיסים רואה אותו. בטח. יופי. אז אנחנו נראה, זה לא יהיה מס לשלם, זה יהיה מס נדחה, אבל זה יהיה מאוד דומה ברעיון. תכף נראה. עכשיו, אם זה כך, אז ההכנסה החייבת לצורך מס ב-2013
תהיה 600,000, וזה בדיוק הקטע מבחינה תוצאתית, דווקא לא מאזנית, של הקטע הזה של היפוך. אתם רואים, רשות המיסים נתנה לי סוכריה, חשבתי איזה כיף, איזה כיף, סוכריות עליך ישראל, בום, קיבלת פצצה לפנים אחרי. זה מוטיב חוזר כל הזמן. עכשיו, אנחנו לא נראה את הפצצה לפנים בצורה כל כך מודגשת ובולטת, כי רוב הטכניקה ליישום לא תבוצע על כל המהלך הארוך שאני מראה כעת והקצת מסורבל, אלא על הגישה המאזנית, כך זה נקרא, אבל הרעיון, פעם אחת להציג אותו, זה חייב להיות כך. ואז אני אומר, כל מה שרצו בשאלה הזו זה את המיסים השוטפים, את המיסים שצריך לשלם תכלס לרשות המיסים, בעקבות אירועי התקופה, בלי קשר, חשבונאי, לא חשבונאי, לא מעניין אותי כרגע. ואז אני אומר, מה שיעור המיסים השוטפים? מס חברות, כתוב שיעור קבוע 25%, אז אני רושם, שיעור המס הקבוע בחברה, 25%, ומס לתשלום, שמעתה יכונה מיסים שוטפים, 100, ו-150. יופי. אז זה הדבר הראשון, וכמו שאתה אומר, שייקה, אבל חלק זה לשנה הבאה, ודפקו אותי, אז ייתנו לי, אז מה עם ההשפעה המאזנית? לאט. כרגע הלכתי מאוד בסיסי. אמרתי, עזבו אתכם מכל מה שאמרנו קודם, שהוא חשוב מאוד. קודם כל נבין את הבסיס. הבסיס הוא שבהחלט יש דבר כזה, מס שוטף. יופי. עכשיו, עם הדבר הזה, אני ממשיך הלאה ועובר לסעיף ב'. סעיף ב' מבקש ממני, חשבו את נכסי או התחייבויות המיסים הנדחים, ותסבירו את המשמעות, למה זה מאוד הגיוני, וזה מתחבר למה שאמרת. אנחנו אומרים בעצם כך. בעצם, ב-2012, רשות המיסים היטיבה עימי, בכך שלא הכירה ברווח מעליית ערך נדלן, בסך 100,000 ש"ח, לפי ההפרש בין שווי נדל"ן עדכני של 1,100,000 לבין עלות הרכישה של 1,000,000. הדבר הוביל להקטנת ההכנסה החייבת ולקיטון במיסים השוטפים לתשלום בהתאמה. יחד עם זאת, רשות המיסים לא ביטלה לגמרי את הצורך לשלם מס על רווחים מנדל"ן, נכון? היא פשוט דחתה את עיתוי ההכרה ברווח למועד מכירת הנכס. זה בעצם מה שקרה פה, זה מה שהיא אמרה. אני מבחינתי אמסה אותך, אחי, חכה. יש את השיר הזה בסיבוב כזה. ואם זה המצב, אז כשהיא פוגשת אותי בסיבוב, אני מראש צריך לדעת שיש לי, כמו שאמרתם, התחייבות שאני צופה שתסולק במועד מימוש הנכס. את חייבת לספר למשקיע בבסיס צבירה מה הולך לקרות. ואת חייבת להגיד לו, אח שלי, השנה אני שילמתי מיסים נמוכים, שנה הבאה יקראו אותי. את צריכה להגיד לו את זה, הוא צריך לדעת את זה. בסדר? זה הקטע. את כמובן אומרת לו, אח שלי, זה רק מס נדחה, זה לא משפיע על התזרים בפועל, בהמשך אתם תלמדו על דוח תזרים מזומנים, ושם אתם תראו שגם זה מקבל ביטוי כדי לתת שיקוף מלא ונכון, אבל אני רוצה את זה. לכן, חשבונאית, למעשה במועד בשנת 2012, נוצרה התחייבות לתשלום מס בעתיד, התחייבות שתסולק כאשר הנכס ימומש ימכר, ולכן יוכר או תוכר התחייבות למיסים נדחים, באיזה סכום? ב-100,000, סכום ההטבה, או יותר נכון, ההכנסה שלא חויבה במס השנה, אבל כן תחויב במס בעתיד ולכן יש התחייבות בגינה,
כפול שיעור המס, ולכן יש לנו התלמן התחייבות למיסים נדחים, התלמן. באמת זה עדיף. התלמן זה בא יותר טוב מהאיזכי באיזני הבא. התלמן. ונכס מן. אז בואו נעשה את זה כך. זה יוצא 25,000 שקלים. יופי. וזו כמובן הדרך הארוכה להגיע לשם. אנחנו בהמשך נעשה את הדרך היותר מקוצרת בהקשרנו. עכשיו, לגבי שנת 2023, 13, תודה. בשנת 2013, רשות המיסים גבתה את המס בעד סכום זה, לאור המימוש של הנכס. בהתאם, חייבה אותי במס על 100,000 שקלים נוספים, והנכס כבר לא קיים. גם לא מנקודת ראות רשות המיסים. מה שזה אומר, חבר'ה, שלמעשה ההתחייבות למיסים נדחים מתהפכת ונעלמת. כי בעצם מכרת, רשות המיסים הוסיפה את זה להכנסה החייבת, בהגדרה לקחה את הכסף. אם לא היית מוכר, זה המיסים תוספים אותה? זה אפס. לא, לא היו מחייבים אותך. אם לא היית. כן. אם לא היית מוכר, לא היו מחייבים במס, וההתחייבות למיסים נדחים הייתה נשארת. אולי מתעדכנת לפי השווי העדכני של הנכס, אם היה צורך. עכשיו, אז זה גם מבחינת ההסבר. עכשיו, הדרך הזו היא דרך קצת ארוכה, ולא תמיד הכי קל לעקוב אחריה, אבל אל תדאגו, כי אני הולך להציג לכם את התהליך הזה גם בדרך המקובלת יותר, בדרך המאזנית, שגם עליה אני אעשה בהמשך נייר עבודה מסודר. קבלו. רוב הדיון שלנו בקורס, וכך גם מקובל, נשען על חישוב נכסי מן, נכסי מיסים נדחים, והתחייבויות מן בגישה המאזנית, בלי כל הבלגן המילולי ולהתחיל ותוצאתי ולמה זה אומר, אלא מאוד פשוט. יש לנו את ערך הספרים, יש לנו את בסיס המס, הפרש שתכף נראה אותו, יש לנו ערך לתום 2012, ערך לתום 2013, ואנחנו אומרים, אני מביט על הנדלן להשקעה, נדלן להשקעה, יופי. אני יודע שערך הספרים לתום 2012 הוא 1,100,000, ולתום 2013 הוא 0, כי מכרתי אותו. לגבי בסיס המס, הרי שבסיס המס הוא 100,000, 100,000 מיליון, זה היה מיליון, נכון? וב-2013, שוב, הוא 0 גם לצורך מס, כי כאמור הוא נמכר. זה מוביל אותי למסקנה שההפרש שהוא הבסיס לחישוב נכס או התחייבות מס נדחה, הוא בדיוק ה-100,000 בתום 2012, והוא האפס הרלוונטי ב-2013. ואז קבלו את הטוויסט בעלילה, אני קצת מרחיק אותו, ותקבלו כמה זה מדהים לעבוד בגישה המקוצרת, שאומרת את הדבר הנעים הבא. קודם כל, ההפרש הזה הוא חייב במס. הפרש זמני חייב במס. למה זה הפרש זמני חייב במס? כי בעתיד נצטרך לשלם עליו מס. מתי נצטרך לשלם עליו מס? כאשר אנחנו נמכור את הנכס, לפי הנתונים. אבל כדי שהתמונה תהיה עוד יותר יפה, הרשו לי להוסיף עוד דבר קטן, כדי שהתמונה הזאת תיסגר קומפלט. הרשו לי בבקשה, רגע, סליחה, להוסיף עוד עמודה קטנה עם הערכים ל-1 בינואר 2012. הנכס היה 1,000,000 בספרים, כי קניתי אותו, בסיס המס היה 1,000,000, כי עוד לא הייתה עליית ערך, 0. ואז 100,
ואז אפס שוב. ואז הטענה היא, אגב, זה כמו מערכת יחסים, נכון? ואז אנחנו אומרים את הדבר הנורא נחמד הבא, השינוי בהפרש הזמני החייב במס, קבל אחי, פה, הדלתא בין שני הערכים הללו, היא בהגדרה ההתאמה השלילית שעשית להכנסה החייבת. היה לך הפרש זמני חייב במס שגדל, ההפרש הזה הוא התאמה שלילית להכנסה החייבת. מה? לא הבנתי, שי. למה? כי בעצם, אם תחשבו על זה, כל ההפרש הזמני הזה נוצר כתוצאה מכך שרשות המיסים לא הכירה בהכנסה, החשבונאות הכירה בהכנסה, ואז עושים התאמה שלילית, זה הכיוון. אז כשיש הפרש זמני שחייב במס והוא גדל, למה הוא גדל? כי רשות המיסים היטיבה איתך, זה שוב חוזר למשפט המעצבן שהוא מאוד לא נעים להגיד אותו באקדמיה, אבל הוא אמיתי. למתי יש הפרש זמני חייב במס? כשרשות המיסים מפנקת אותך והיא תדפוק אותך בעתיד. כאן רשות המיסים מפנקת אותך, היא לא הכירה ברווח. אם היא לא הכירה ברווח ופינקה, היא מקטינה את ההכנסה החייבת, בעתיד זה ידפוק אותך. אז ההתאמה השלילית להכנסה החייבת היא בסכום ההפרש ב-2012, 100,000, פה. ובאותו הקשר, מה יהיה כאן? דווקא להפך. איזה התאמה? התאמה חיובית להכנסה החייבת. עכשיו, הרבה אומרים לי, שייקה, אז למה לא תעשה את בסיס המס פחות ערך ספרים? וזה נכון, אפשר לעשות את זה בכל מיני וריאציות. הנקודה היא להבין את הרעיון יותר מאשר העניין הטכני. דווקא בהתחלה אני לא אוהב לעבוד טכני, אני לא אוהב תמיד להגיד, תמיד תיקחו את ההפרש ותיקחו את זה איכשהו וכו'. כי יש כאן הרבה עומק בהבנה של מהות ההפרש וההבדל בין מושגים. הפרש זמני, חייב במס, זה אומר ברמה הטכנית שבסיס המס נמוך יותר מערך הספרים. וזה נובע מכך שרשות המיסים לא הכירה בהכנסה שאתה כן הכרת בה. וזה מיטיב איתך, ולכן ההתאמה היא שלילית להכנסה החייבת. אבל בעתיד זה ידפוק אותך, ולכן יצטרך להכיר בהתחייבות למיסים נדחים. זה בגדול התהליך. עכשיו, אני לוקח את ההפרש הזמני החייב הזה במס, ואני כופל אותו בשיעור המס. בתחילת יתרת פתיחה זה לא באמת מדהים, אבל שיהיה לנו ככה. ואז אני מקבל נכס או התחייבות למיסים נדחים, אמרנו קודם, אבל גם פה, בואו נראה מהטבלה הקצרה הזאת, נכס או התחייבות למס נדחה ב-2012, נכס או התחייבות למס נדחה, התחייבות למס נדחה כמובן, כי יש לי הפרש זמני חייב במס, שנובע מזה שרשות המיסים לא הכירה בהכנסה, בעתיד היא תכיר ותמסה אותי. התלמן. Nicely done ו-nicely done, כולם בים, אוכלים עוד בננה. יופי, זה לפה, זה לפה. עכשיו, אם אני רוצה לסגור את התמונה קומפלט, חבר'ה וליידיז, הדבר הבא שאני רוצה לבוא ולהגיד זה, מה השינוי במס הנדחה. למה? כי כמו שאתם זוכרים מעולמות של חשבונות חתך והתאמה, תמיד היו לכם פקודות, נכון? חובה הוצאות, זכות הוצאות לשלם, נכון? זכות הוצאות, חובה הוצאות מראש, כאלה. אז אותו דבר יהיה לנו גם כאן. שחל שינוי בחשבון המאזני של התחייבות למיסים נדחים, אני צריך גם לדעת מה ההפרש שחל בחשבון הזה. אז יש לנו בעצם עלייה בהתחייבות למס נדחה במהלך השנה של 2012, עלייה בהתחייבות למס נדחה מפה לפה, ועלייה בהתחייבות למס נדחה זה כמעט כמו עלייה בהוצאות לשלם, למרות שזה לא אותו דבר, אבל זה כן קצת מזכיר, בואו נודה על האמת, עלייה בהתחייבות למס נדחה, זה קרה ב-2012, ב-25,000, הדלתא, וכשיש לי עלייה בהתחייבות, חבר'ה, אתם יודעים איך אני קורא לזה? הוצאה נוספת.
ממש כמו חובה הוצאות, זכות הוצאות לשלם, ממש אותה שפה, רק שכאן, את יודעת מה זה הולך להיות? חובה הוצאות מס נדחה, חובה הוצאות בגין זה שמס הכנסה ידפוק אותי בעתיד, זכות להכיר כבר היום בהתחייבות לדבר הזה. אז עושה את זה ככה, עושה את זה ככה, בצורה הזאת, ובואו ניקח את אותו ערך ונראה מה קורה בשנה העוקבת. קבלו, פה, הנה, תראו את זה פה, תראו את זה כאן, תראו את זה בכל העולם, יופי, וכאן יש ירידה בהתחייבות למס נדחה ב-2013. זה פחות או יותר, בין אם אהבתם אותו בצורה הזאת, תאמצו לו וריאציה שנוחה יותר עבורכם, התהליך שמראה לי את כל המהלך, מבלי להידרש באופן ספציפי לבנייה מאפס של דוחות התאמה וכולי, והרבה מלל על כל התהליכים שאנחנו עושים. עכשיו, בוא נראה מה היה לי בסעיפים האחרים פה. נכסי והתחייבות עשיתי, מה עוד הם רוצים או רצו ממני. רשמו פקודות יומן למתן ביטוי להוצאות מס, מס שוטף ומס נדחה. אז בואו נראה. אמרתי, בחשבונות חתך הייתם רושמים בשנה שבה הוצאות לשלם גדלו, חובה הוצאות, ניקיון, זכות הוצאות לשלם, נכון? כאן כשההתחייבות למיסים נדחים עולה, מה יהיה בחובה? איזה סוג של הוצאה יש כאן? מס נדחה, חובה, הוצאות, מיסים נדחים ב-2012, באיזה סכום? 100,000 או 25,000? 25,000, זה ההפרש פה, בסדר? זכות התחייבות למס נדחה באותו הסכום. ומה קורה ב-2013? טוב, ב-2013 לא קורה כלום, לא, כי זה אפס פה. צריך לבטל את ההתחייבות, נכון. אז אין לי ברירה, חובה התחייבות למס נדחה, וזכות מה יכול להיות? הוצאות מס נדחה. אפשר גם לקרוא לזה, אגב, זכות הכנסות מיסים נדחים, אבל כרגע נשמור על אותה וריאציה בדיון שלנו, וזה גם ב-25. וואו. ד' מבקש את דוח רווח והפסד ואת הביאור על המס התיאורטי. אני חושב שרגע לפני שנעשה את זה, ונעטוף את הדברים עוד פעם מלמעלה למטה, נעשה איזושהי התרעננות קלה. נכון? אנחנו בזמנים. סבבה, לא? יופי. אז אנחנו נצא להתרעננות. רבע שעה כזה? כמה אתם רגילים? אני לא אכפת לי, תגידו לי מה מקובל. אז חצי שעה. חצי שעה. לפני ההפסקה, לפני ההפסקה, אני איבדתי ריכוז, ואולי גם חלק מכם, לא, אתם צעירים, אתם לא מאבדים ריכוז, אבל אני קצת איבדתי ריכוז. אמרתי, לפני שנעבור לרווח והפסד, בואו נעשה את ההפסקה. אבל אני שכחתי עוד דבר אחד, חבר'ה. דבר שכתוב בצורה מאוד מפורשת בכותרת של נדרש ג'. אתה קולט את הכותרת? רשמו פקודות יומן למתן ביטוי להוצאות מס. גם מס שוטף, לא רק נדחה אחי. אז בואו נוסיף זה ממש בקטנה. חובה, הוצאות מיסים שוטפים, זכות מזומן, או אפשר גם מיסים לשלם, תלוי תוך כמה זמן משלמים, וצריך בסך הכל לרשום את המס השוטף שכבר חישבנו למעלה, זה היה יחסית פשוט. בואו נראה איפה זה היה. אוקיי, 100 ו-150 בעד למה. זה לא בעיה. 100. יש נדרש כזה? ו-150 בהתאמה. את רוצה שנדרש כזה? מה, את לא רוצה מיסים שוטפים? לא, כן, כן, בהחלט יש פקודות יומן, אבל זה לא יהיה רכיב עיקרי. לא, זה לא יהיה רכיב עיקרי. הרכיב העיקרי, הניקוד המרכזי, זה על המדידה. כן.
לא יצא לכם תרגל הרבה פקודות יוון? גם השכן אמרה שהם איזה, כאילו, היא לא תמכה לתנו את זה, זה רק מלבנה. אוקיי. אז בואו נעשה 150 פה, ו-150 פה זה היה. נשקול, אני יודע, קלות מלחמה. 100 ו-150. יפה. אז הוספתי פקודה קטנה לנושא הזה קטן של מיסים שוטפים, ואז אני ממשיך. הציגו את דוח רווח והפסד של החברה בכל שנה. עכשיו, זה לא באמת דוח רווח והפסד, זה דוח רווח והפסד מנוון ברמות קשות. למה? כי אין לי פה נתונים על מכירות, עלות המכר, כאלה. יש לי את הרווח החשבונאי, סבבה? ועכשיו, בזכות כל מה שעשיתי לבריאות, כנראה תהיינה גם, יהיה גם סעיף של הוצאות מס שמוביל אותי לרווח הנקי. אז בואו נראה למה הכוונה. רווח חשבונאי לפני מס, יש לכם את 2012 ואת 2013, יש לנו את הוצאות המס, אגב, כשאני אומר הוצאות מס, הכוונה היא לסך הוצאות המס, שוטפים ונדחים ביחד, ברווח והפסד בשורה של הוצאות מס, לא מפצלים לכם. מה שראיתם כל ימיכם ולילותיכם בסעיף הוצאות מס, זה גילם הכל. תמיד הכוונה היא לשוטפים ונדחים יחד. אז הרווח החשבונאי לדעתי היה 500 אלף, והוא היה זה בין השנים, זה נתון היסטורי ישן שכתוב בשאלה, 500 אלף, יופי. הוצאות המס, אז בואו נראה, יש לנו חובה הוצאות מס וחובה הוצאות מס שוטף, מצוין, מ-25 זה דנקה, וכאן זה היה 150 ועוד 25, 175. 150 פחות 25, אותן הוצאות מס. למה? כי זה בדיוק חלק מהעניין של המיסים השוטפים והנדחים. ותכף תראו את זה כשאני אגיע לביאור על המס התיאורטי. כלומר, אם אני עובד נכון במיסים נדחים, יהיו לי פערים מאוד קטנים בין הרווח או ההפסד החשבונאי כפול שיעור המס לבין הוצאות המס, אבל חכו, המשפט הזה לא לגמרי ברור, אני אחדד אותו עוד רגע. בכל מקרה, רווח חשבונאי לפני מס בניכוי הוצאות מס שווה לרווח נקי, ומבחינתי סיימתי, כמובן, זה לא דוח רווח והפסד מלא, אבל מבחינת הכוונה שלי זו הייתה הכוונה. עושה את זה פה. אין רווח של 600, אולי הכוונה שלך להכנסה חייבת? הכנסה חייבת היא לא רווח חשבונאי, לכן היא מאוד עוזרת לי לחשב את המס השוטף, אבל לא את אופן ההצגה של הערכים בדוחות הכספיים שלי. אוקיי. אז אני אדגיש, רווח חשבונאי, לא הכנסה חייבת. בסדר? בפקודות יומן, אני לא אראה את זה. למה? כי כל הקטע בהתאמה של ביני לבין רשות המיסים, זה אומר שאני לא רושם פקודת יומן על ערך מסוים, ורשות המיסים מנקודת ראותה כן רואה אותו, כאילו היא מנהלת אצלה מערכת רישומית נפרדת לגמרי שאני לא רואה. עכשיו, אותה מערכת רישומית נפרדת שרשות המיסים מנהלת, כן תשפיע על המס השוטף. והמס השוטף כן מקבל ביטוי בפקודות וכן הלאה. אבל פעולת ההתאמה בין הספרים לבין רשות המיסים לא תקבל ביטוי. זה רק נייר עבודה, אין לזה פקודות. אז זה הרווח הנקי המגניב שלי. ואז אני אומר, וזה קצת יחבר אתכם לדלת, הציגו גודל שנקרא את הביאור על המס התיאורטי. מה זאת אומרת? אמרו לכם, חשבו את מכפלת הרווח החשבונאי לפני מס בשיעור המס, פה, ואז הוצאות המס התיאורטיות, כי בפועל הן יכולות לסטות מזה, בהמשך נראה מקרים כאלה, הן, זה בדיוק ה-25. מה שי זה, כמו שעשית פה, כן, אבל תבינו, ה-125 שהגעתי אליו פה, הגעתי אליו דרך חתחתים כזאת, עקומה, נכון? מה אני עושה? מה רשות המיסים רואה? מה אני עושה עם ההפרש? אני זוקף אותו, כהתחייבות, כי אצטרך לשלם, בעתיד. היה לי בלגן מאוד גדול שם, ודרך זה הגעתי לנתון. הקטע הוא שבמקרים פשוטים, כל המהלך הזה גם יוביל לזה, שבסך הכל הוצאות המס שבהם אנחנו מכירים, אשכרה יתאימו
לחישוב, וזה נורא נוח. אם הייתי עובד רק לפי מיסים שוטפים, היה נוצר לי פער בין הוצאות המס שהמשקיע מצפה לראות, לפי האחוז מהרווח החשבונאי, לבין הערכים שבסוף מחייבים. אז במקרה הזה, הוצאות המס התיאורטיות הן 125, הוצאות המס ברווח והפסד הן 125 גם. חבר'ה, במקרה כזה אנחנו נאמר, ובהמשך זה יקבל יתר משמעות, הביאור על המס התיאורטי חלק. מה זה אומר חלק? שהוצאות המס שאני מצפה להן, כמו איש נאיבי שלוקח רווח וכופל בשיעור המס, לא ישמעו אותי בהקלטה. הוצאות המס שאני מצפה להן, כמו איש נאיבי שלוקח את הרווח החשבונאי וכופל בשיעור המס, זה בדיוק מה שמתקבל תכלס בהתחשב בכל הסיטואציה של מיסים שוטפים ונדחים. האם יהיו מקרים שבהם הוצאות המס לא יהיו ניתנות או לא יהיו זהות לחישוב הנאיבי הזה של רווח חשבונאי חייב במס כפול שיעור המס? ודאי. ועידו דיבר על זה. למשל, במקרה של שינויים בשיעורי המס, דופקים אותי לפי שיעור מס אחד ומלטפים אותי לפי שיעור מס אחר. יהיו לי קפיצות. למשל, אם יהיו הפרשים שלא מתהפכים, נדבר על זה בעתיד, הוצאות לא מוכרות, יהיו לי קפיצות. חלק גדול מהדיון שנבצע בהמשך ביחד במקרים המורכבים, יעסוק במקרים שבהם לא יהיה ביאור על המס התיאורטי חלק, והמטרה שלנו תהיה להסביר למשקיע איך נוצר מצב שההוצאות המס שאנחנו מדווחים עליהן שונות מהמכפלה הפשוטה של הרווח החשבונאי בשיעור המס. כלומר, זהו מקרה פרטי שבו הטיפול המלא בהוצאות המס, כולל מיסים שוטפים ונדחים, מוביל את סך הוצאות המס להיות זהות לגמרי למכפלה הפשוטה של הרווח החשבונאי לפני מס, ללא התאמות, בשיעור המס. בעולם האמיתי, וכמובן במגוון תרגילים שנפתור בהמשך, יוצגו מקרים שבהם מתקיים פער בין המס התיאורטי לבין הוצאות המס הנובעות מהטיפול החשבונאי, המורכב, הנדחים וכן הלאה. במקרה כזה, נצטרך להסביר כל שקל בפער הזה. ממש להגיד למשקיע, אחי, תראה, הייתי אמור להגיע למיסים ככה וככה, אבל היו שינויים בשיעורי מס, אבל הייתה הוצאה לא מוכרת, אבל, טק, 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 אז אני מייצר לו התאמה ועוטף לו את התמונה המלאה לגבי איך קרה שהוצאות המס לא מתאימות לחישוב הפשוט הזה. זה בגדול יהיה התהליך. במקרה זה הבאות הוא חלק. אוקיי, יופי. עכשיו, הנושא של הביאור על המס התיאורטי כמובן יהיה הרבה יותר ברור כשנגיע לסיטואציות מורכבות, שנטפל בהרבה פריטים, ובחלקן תהיה בעיה שלא מתאזנת, בחלקן בעיה שכן מתאזנת, וכן הלאה וכן הלאה. אבל צריך להבין שבראיית המעטפת, מה שעשינו כאן, סוגר לנו את כל הפינות. זה מיקרו-קוסמוס של כל יש-12, שוב, במקרה מאוד פשוט. יש לנו כאן גם את ההגדרות הבסיסיות של הפרש ביני לבין רשות המיסים, גם את האופן שבו מטפלים בהפרשים ובפערים האלו. מה הולך לדוח התאמה להכנסה החייבת, מה הולך לתנועה במיסים הנדחים שמשפיע על הוצאות והתחייבויות למיסים נדחים, מה קורה לסך הוצאות המס ברווח והפסד בתור ערך סיכומי, וגם בקטנה, בכלל לא באופן ממצה, מה קורה לביאור על המס התיאורטי ומה יקרה כשלא תהיה התאמה בין המכפלה הפשוטה של הרווח בשיעור המס לבין מה שנכיר בו כהוצאה בעקבות הטיפול המורכב הזה. אוקיי, אתם בטח עושים תרגיל נוסף, לחוש אותו בידיכם, יתרה על כל המלל, אנחנו נעשה את זה, גייז. אנחנו נעשה זאת, ladies. אז הנה השאלה הבאה בתור, ואתם מוזמנים להתנסות גם בעצמכם. אם נרדמתם מלשמוע אותי, תמיד טוב להתנסות קצת, להוציא איזה דפטיוטה, איזה אייפד, איזה לפטופ, איזה לא יודע מה, ולומר, דוגמה בסיסית מספר 2, עדיין נדלן להשקעה בשווי הוגן, אני כרגע רק ארשום את הדוגמה, מומלץ לכל מי שבא לו להתנסות באמצעים כתובים, זה פצצה יהיה. בינתיים אני רק אקליד אותה, היא קצרה, ואני אומר,
בתאריך 1 בינואר 2012 רכשה חברת נדלן להשקעה, לא, עוד פעם אותה טעות הגיעה, רכשה חברה נדלן להשקעה בעלות של 800, מותר להגיד, אומרים אצלכם אשכים או לא? תגידו לי פעם אחת וזהו. אשכים, אלפי שקלים, לא אומרים אצלכם? כי פיתרו אותי ממוסד אחד כשאמרתי אשכים, באמת. השאלה אם אומרים, אפשר להגיד את זה פה. אז להגיד אלפי שקלים, אוקיי. כן, א', ש', ח', ככה, אשכים. לא, זה מאוד מקובל, ככה אני למדתי, אומר לכם דוגרי. אני אגיד אלפי שח, לא, לא רוצה להפריע לכם. אלפי שחים. אוקיי, בסדר. בעלות של 800 שח, אלפי שח, ככה, בסדר? החברה מודדת, לא, זה היה זוי הפיתורים האלה, העילה הכי הזויה שקיבלתי בחיי. בוא תגיד. ופרטי, שלחי לי DM. החברה מודדת את פריטי הנדלן להשקעה שבבעלותה לפי מודל השווי ההוגן. יופי. רשות המיסים מחייבת רווחים מעליית ערך נדלן במס רק במועד מימוש מכירת הנדלן. כלומר, אני לא מאוד להיט כאן. הרווח לפני מס בחברה לפי כללי החשבונאות הוא קבוע, קצת מצחיק, אבל שיהיה תרגיל נחמד, בסכום של מיליון שקלים לשנה. אוקיי. להלן נתונים בדבר השווי ההוגן של הנדלן לתום כל שנה. 31 בדצמבר 12, 31 בדצמבר 13, 31 בדצמבר 14, תאריך שווי הוגן, 700,000, אופה, ירידה, ירידה, 1,100,000, 1,050,000. לא כל החיים עולים, אתם תראו את זה כשתגיעו גברים לגיל 35, נשים לגיל של זמן. אוקיי, בשנת 2015 נמכר הפריט תמורת 1,080,000 שקלים. שיעור המס קבוע, 25%, נכון, הוא 23%, אבל עוד משפט מאוד חשוב, חבר'ה, במיוחד בקורס הזה, נתונים הם כמו ערסים. גם אם הם מטומטמים, אתם לא מתווכחים איתם. נדרש, לא, כי זה לא עוזר. טפלו באירוע, בהיבט, מיסים על ההכנסה, ולמה כוונתי בהקשר הזה, בואו נציין אולי בצורה מלאה יותר, רוצה להגיד, הציגו בטבלה את ערך הספרים לכל אחד מהתאריכים, את הערך מנקודת ראות רשות המיסים, את ההפרש הזמני וסוגו, חייב במס או המקרה ההפוך שהוא ניתן לניכוי, וכן את גובה הנכס או ההתחייבות למיסים נדחים. אתם יודעים מה? זה בתור התחלה. אחרי זה נעשה אולי עוד דבר, אבל זה גם ככה מעייף. סעיף ב', אתם יודעים, אני אעשה גם את סעיף ב', מבחינת השאלה שתהיה שלמה. ערכו את דוחות ההתאמה לצורך מס, וחשבו את הוצאות המיסים השוטפים, הוצאות המיסים הנדחים וסך הוצאות המס. הציגו את הרווח או ההפסד הנקי, רווח חשבונאי לפני מס, בניכוי הוצאות מס, ולדעתי זהו. אוקיי, יופי. עכשיו, כדי שזה יהיה נחמד ורומנטי, זה אייפד ברמה, ראית את האייפד ברמה הזה? ואנשים פה כותבים על חלליות. אז בעצם אני אתחיל בזה שאני אציג לכם את המבנה הבסיסי של תבנית העבודה בלי לחץ, כן? מי שמקליט וזה בלי לחץ, אבל אני אזכיר את התבנית הבסיסית של נייר העבודה לחישוב ההפרשים וכו', ומשם אנחנו נמשיך הלאה. בעצם יהיה לנו
ולא חייבים כרגע לעבוד על ההפרשים עם החיצים והבלגנים. אני אעשה את זה כזה יותר lean and mean בהקשר הזה. אני לשנייה אחת מקטין, בסדר? כמו שהאקסיט הייתה, קטינה אותי. כדי שזה יהיה לי אולי פה בצד. כן, אני כבר אגדיל את זה, חצי שנייה, בסדר? ואני רושם לי פה, 31 בדצמבר 2012, סליחה, 1 בינואר 2012. טוב. תקליד הכי לינאקס. הרג אותי ה-1 בינואר הזה. אבל בגדול זה יהיה תאריכים. כן, אני יודע, אבל אני לא רוצה לוותר לו, אתה מבין? הוא מחכה לנקודה שבה אני הייתי אש, האקסל. הוא מחכה. כן, לא, זה copy-paste במבנה של זה, זה הדרך. כאן, ואז הוא כבר יודע מה, הוא נהיה כלבלב טוב. אבל בגדול התאריך יהיה ערך ספרים, בסיס מס, הפרש זמני, שיעור מס, ואז נכס או היטלמן. זה בגדול הפריטים. מה זה היטלמן? התחייבות למיסים נדחים. אם יש דבר שצריך לדעת מהשיעור הזה, זה נכס מן והיטלמן. השאר יבוא. אני כתבתי שחברה מודדת את הנדל"ן בשווי הוגן, כתבתי, יופי. אני אעשה פאוזה להקלטה, כי אני המליק של ההקלטות, ואני יודע שזמן מת גומר קשב, אבל אתם חייבים להזכיר לי להחזיר את ההקלטה. תגידו לי מה דעתכם, אנחנו מתחילים לעבוד. אז בואו נראה. כן, זה מתעדכן התעדכן אוטומטית בלינק. ותגידו לי מה דעתכם בזמן שאנחנו פותרים. אז קודם כל אני פותר כרגע את סעיף א' בלבד. טבלה מסודרת של ערכים, של הפרשים, בואו נראה. יש לנו את הערכים לשימו לב, 1 בינואר 2012, מועד הרכישה, וסוף כל שנה עוקבת. 31 בדצמבר 13, 31 בדצמבר 14, ו-31 בדצמבר 2015, וזהו, כי ב-2015 מכרתי. עכשיו, הכי קל זה להשלים פה את ערך הספרים, כי הנכס הנמדד זה נדלן להשקעה, במועד הרכישה, במועד ההכרה לראשונה, הוא נמדד לפי עלותו, שהיא 800,000, נרשום את זה כאן, זה באלפי שקלים, יהיה לי יותר נוח. הופ, הופ, אוקיי, איך שאתם לא אוהבים. וכאן זה 800, נתון שזו עלות הרכישה. אחר כך הערכים מופיעים לי פה. 700, 1,100 ו-1,050, כי זה באלפי שקלים. ומה אתם אומרים על אחרי מועד המכירה? קדחת בל צלחת, נכון. עכשיו, לגבי בסיס המס, האמת היא שזה אפילו עוד יותר קל. כי רשות המיסים אומרת, אני לא מעניין אותי, אני עלה, ירד, השתנה, אני לא מעניין אותי. אתה כמה אתה משלם? 800? זה כל הערך, תמכור, דבר איתי. אז אני אומר בסדר, 800 נשאר 800. כמו מי שהוא גאון, אבל במקביל מטומטם, שמנסה לעשות פסיכומטרי מלא פעמים. עכשיו, כן, עלות הרכישה, ואיפה היא באמת? כן, למה? כי אמרו לי בנתונים, רשות המיסים לא מכירה, בעליות ערך או ירידות ערך. אז מבחינתם, זה תמיד נשאר 800. כן, בבקשה. כן. נו? עכשיו. במועד המימוש, אז הנכס כבר לא קיים. בסדר? את צודקת שבמועד המימוש, אז פתאום ימסו אותי וכולי, אבל אנחנו עובדים בגישה שנקראת גישה מאזנית,
שתמיד מסתכלת על ההפרש בין הנכס בספרים לנכס לצורך מס, כדי לראות בכמה ממסים ומה התנועה, אנחנו עושים הפרשים, תכף תראי. טוב. ואז אני עובר להפרש הזמני פה, והשאלה, איזה הפרש זמני זה? הוא יכול להיות אחד משני סוגים. או ניתן לניקוי, נל, או חייב במס. ואז אני אומר, זה עניין של טעם, איזה הפרש זמני זה יהיה? אז קודם כל אולי נחשב אותו ברמה המתמטית הכי נאיבית בעולם. ההפרש הזמני, עליון פחות תחתון, בואו נראה שנייה ואז נחשוב ביחד מה זה אומר. אז 800 פחות 800 זה 0, 700 פחות 800 זה מינוס 100, 300 וכן הלאה וכן הלאה. יופי. עכשיו השאלה, איזה סוג הפרש זה? ואני אומר יחד איתכם דבר שמבחינתי הוא מאוד מעניין. כשרשות המיסים חושבת שהנכס שווה יותר ממה שהוא שווה חשבונאית, תהיו איתי, סימן שרשות המיסים דפקה אותי. למה? כי היה לי הפסד, הייתה לי ירידת ערך, רשות המיסים אמרה, לא מעניין אותי אחי, מבחינתי לא הפסדת את הסכום הזה. אז הערך השלילי פה בעצם אומר, רשות המיסים דפקה אותי ולא התירה לי הפסד שאני בחשבונאות הכרתי בו במסגרת הפסד מירידת ערך נדלן, רשות המיסים אמרה לי, קפוץ לי. ולכן ההפרש הזמני במידה והוא שלילי, מתאר מצב שבו רשות המיסים דפקה אותי, אבל כשרשות המיסים דופקת אותי, לפחות במקרה הקלאסי, נראה מקרים אחרים בהמשך, אתם יודעים מה יקרה בעתיד? היא תלטף אותי, היא תיטיב עימי. וואה, אתה חריף. אז ההפרש הזמני כאן, אם הוא מופיע כערך שלילי, הוא הפרש זמני שאני אוהב לקרוא לו, ניתן לניקוי, שבעתיד ניתן יהיה לנקות את ההפסד הזה מההכנסה החייבת. מתי? כנראה כשאמכור. כלומר, אם אני כרגע בסוף 2012, רשות המיסים דפקה אותי, לא התירה לי את ההפסד הזה ככיזוז מההכנסה החייבת, אבל רק נניח שאני מוכר מיד בתחילת 2013, ההפסד הזה כן יוכר, ואז אוכל לנקותו מההכנסה החייבת. אז דפקו אותי, בעתיד זה יתהפך לטובתי, ניתן לניקוי. לעומת זאת, אם אני רושם ערך לא שלילי או לא בסוגריים, הוא יהיה חייב במס. בסדר? אז כאן הוא ניתן לניקוי. כאן ההפרש הזמני הוא חייב במס. אבל רגע, מה זה אומר? בואו נסתכל שוב על השינויים. הייתה עליית ערך מאוד רצינית בנדלן להשקעה במהלך 2013, נכון? בוסט למעלה של 400. וה400 האלה הם רווח לצורך הדיווחים הכספיים ברווח והפסד. רשות המיסים אומרת, לא אחי, אין צורך. אל תדווח לי על הרווח הזה. כשרשות המיסים אומרת, אל תדווח לי על הרווח הזה, היא מיטיבה עימי. וכשהיא מיטיבה עימי, בעתיד, אני הולך לקבל אותה בהפוכה. ואז יהיה הפרש זמני, חייב במס בהגדרה. עכשיו, עדיין נשאלת השאלה למה זה 300 ולא 400, והסיבה היא פשוט הצטברות של ערכים. בסך הכל, ההפרש הזמני אכן גדל ממינוס 100 לפלוס 300, הוא גדל ב-400, הכל בסדר, אבל בראייה מצטברת הוא 300 כאן. אותו דבר ב-2014 וכן הלאה. עכשיו, מהו שיעור המס? שיעור המס הוא 25%? כן, נמצא את זה פה. שתילי, קלאצי, קלוץ, פיאט. והשאלה אם זה נכס או התחייבות למיסים נדחים. גם כאן אני יכול לסמן סוגריים או לא סוגריים כדי להקל על המעקב שלנו בעין, ואז אני אומר, אם זה הפרש זמני ניתן לניקוי, הרי שבהגדרה יהיה לי נכס מס נדחה. ואם זה הפרש זמני חייב במס, תהיה לי התחייבות למיסים נדחים. ואז אנחנו נרשום, מבחינתנו, נכס מן, נכס מס נדחה, או הית למן. עכשיו רגע, שייקה, למה אתה מבלבל אותנו עם הסוגריים?
הרי אתה השנייה אמרת שאם ההפרש הזמני הזה ניתן לניכוי, זה במינוס. אז למה לא תרשום את נכס המס הנדחה הזה במינוס גם? זה עניין של טעם. אני לא אוהב להציג נכסים שהם לכאורה ערך פוזיטיבי, ערך תורם וכולי, בסימן שלילי. זה לא כל כך מסתדר לי. אז מה שאני אוהב לעשות, ובהרבה מקרים גם עושים את זה במימון, עשיתם במקרה? במימון בדרך כלל, לא יודע לאן הגעתם ואיך למדתם, אבל בהרבה מקרים כשיש הוצאות ורוצים להתייחס למס, אז כופלים את ההוצאה במינוס שיעור המס, כי ההשפעה של המסים היא תמיד הפוכה ממה שיצר אותם. הוצאות מקטינות את נטל המס, וזו השפעה תזרימית חיובית, והכנסות מגדילות את נטל המס, וזו השפעה תזרימית שלילית. ולכן, השורה הזו של נכס מן או איתלמן, אני אוהב בהרבה מקרים לחשב אותה לפי ההפרש הזמני המקורי, כפול מינוס שיעור המס. כי ההשפעה של המס היא הפוכה ממה שיצר אותו, ואז מינוס 25% כפול זה, וכמובן תמיד אפשר לגרור את זה, כמו מערכת יחסים גרועה, כדי להגיע לתוצאות לשנים האחרות, החישוב הוא בפורמט זה. עכשיו, בואו נרשום לנו אולי כמה דברים על זה, כי חלק מהדברים די ברורים מאלה מהטבלה, ואולי חלק מהדברים לא ממש. אז ננסה לעשות סדר, בטח בשלב הראשוני, כדי שאחרי זה לא יהיה לנו בלבול מושגי. רגע. ואז נאמר, הסברים נוספים. ערך הספרים. נניח שחבר שלכם בא אליכם, או חברה, בלילה, וואלה, דבר אחד מטריד את מנוחתי, לא הבנתי כלום משייקה. ואז אתם יושבים איתו, את יושבת איתו, איתה, לא משנה, לא שופטים, ואומרים, אוקיי, בוא נסביר לך במילים של בני אדם. אז לפי מה קבעו פה את ערך הספרים של הפריט? מה זה ה-800-700 האלה? בשפה הכי פשוטה שאפשר. זה השווי ההוגן, למעט באמת השנה הראשונה או נקודת הרכישה, זה השווי ההוגן, וזה לא תמיד שווי הוגן, אלא פשוט זה השווי ההוגן כי זה בסיס המדידה של הנכס לפי עקרונות חשבונאים. יופי. בסיס המס, מהו? עלות הרכישה. למה? האם תמיד בסיס המס זו עלות הרכישה? מה פתאום? אבל כאן, באופן ספציפי, יש נתון שאומר שרשות המיסים איננה מתעדת ואיננה מתייחסת לשינויי שווי, אז נשאר עם העלות. יופי. ההפרש הזמני החייב במס או ניתן לניכוי, אומר, ההפרש בין ערך הספרים לבסיס המס, ואז אם הוא חיובי, סימן שהכירו לצורך מס בהוצאה נוספת, זו הטבה שתתהפך בעתיד, ולכן ההפרש חייב במס. אם הוא שלילי, סימן שלא הכירו לצורך מס בהוצאה או הפסד, זו פגיעה שתתהפך בעתיד, ולכן ההפרש ניתן לניכוי. זה משפט או הסבר קצת יותר מסורבל, אני לא יודע כמה תישארו בזוגיות אחריו, אבל זה בגדול ה... קצר ביותר שאני, אדם מסורבל בהגדרה, יכול לבצע. אני לא רושם הסבר על שיעור המס, בסדר? אני כן ארשום. שיעור המס. למה, שוי? זה פשוט נתון. אנחנו רוצים לרכוש הרגלים נכונים מגיל צעיר. אנחנו אומרים, שיעור המס הוא למעשה, שיעור המס שצפוי לחול, במועד שבו יחול היפוך, בהפרש הזמני. עכשיו, מה זאת אומרת? הרי מתישהו רשות המיסים תסגור איתי חשבון, נכון? אני תמיד מחפש את שיעור המס במועד העתידי
שבו רשות המיסים תסגור איתי את החשבון. במקרה הזה, שיעור המס קבוע, אז זה לא משנה. אבל אני כבר רוצה לטעת בנו את הזרעים האלו שאומרים, אם בעתיד יש שינוי בשיעור המס, אז אני לא לוקח את המס של הרגע, אני לוקח את המס שבו ההתחשבנות הזו תצא אל הפועל. כאן, שיעור המס קבוע, ולכן זה לא משנה, אבל זו נקודה למחשבה. אני צריך לעבוד לפי ההגדרה של התקן אומרת, לפי שיעור המס שצפוי לחול במועד ההיפוך, בהתאם לחקיקת המיסים שהושלמה למעשה במועד הדיווח. כלומר, עברה את כל שלבי החקיקה העיקריים, וזה בדרך כלל מפורסם במקום מסוים מבחינה. בטח, בטח. כל החברות בפאניקה, אתה יודע, טוב, תלוי מה הכיוון של האיטלמן או נכסמן, אבל יכולות להיות בפאניקה רצינית. כי תחשוב, ההשפעה היא מיידית, אחי. אתה משנה את הנכס או המס, נכס או התחייבות, ואם הסכום הוא גדול, יש כאן השפעה רטרוספקטיבית כזאת גדולה, והכל תספק בשנת השינוי. תורף, השינוי עמדן לכל דבר ועניין. יש שמונה כזה. עכשיו, אם זה המצב, אז שיעור המס, שיעור המס כאן, שוב, זה לא מאוד רלוונטי, אתם יכולים למחוק את השורה הזו אם היא סתם מטרידה אתכם, אבל לעתיד תדעו, למשקל פה יהיה משקל גדול להגדרה הזו, ונכס מן או היטמן, הושווה לפי ההפרש הזמני, ההז, כפול מינוס שיעור המס. ומדוע מינוס? כי השפעת המס תמיד הפוכה מהאירוע שיצא אותו. אז רגע, מה חסר לי בהסברים? אה, כן. זה המקרה היפה שלנו. כן. גלגלון. אוקיי. יופי. ועם הדבר היפה הזה, אני יכול לבוא ולהגיד איזה כיף. האם פתרתי פה משהו מעניין? כן, בוא נראה בדיוק מה א' רצה. א' רצה את הערך של רשות המיסים. מה קורה לך? את ההפרש הזמני ואת סוגו, חייב במס ניתן לניכוי, ואת גובה הנכס או ההתחייבות. מעולה. הסעיף הבא מבקש ממני לערוך את דוחות ההתאמה לצורך מס, ולחשב את הוצאות המיסים השוטפים, הוצאות המיסים הנדחים, וסך הוצאות המס. אוקיי. אז בשביל זה אני צריך לבנות טבלה שתתחיל מהרווח החשבונאי, אוסף או הפחת לפי ההתאמות, ו... השם יעזור, אז בואו נראה. פתרון סעיף ב' אנחנו אומרים את הדבר הבא. יש לנו אלו שנים, 2012, 2013, 2014, 2015. בכל שנה יהיה לנו את הרווח החשבונאי לפני מס, שהוא נתון וגם קבוע. אני לא זוכר כמה הוא, אבל כתבתי לי פה מיליון. תודה. והכי נוח לעשות אותו באלפי שקלים. אז אלף. מושי. עכשיו, השלב הבא שאתן מאוד אוהבות, זה לראות מה ההתאמה הנדרשת. כאשר ההתאמות יכולות להיות כאן, משלושה סוגים. יכולה להיות התאמה על ירידת ערך, שרשות המיסים אומרת, לא מעניין אותי. יכולה להיות התאמה על עליית ערך, שרשות המיסים אומרת, לא מעניין אותי. ויכולה להיות התאמה על רווח או הפסד הון במחירה, שרשות המיסים אומרת, מעניין אותי, אבל כבומבה גדולה, כשבספרים זה אולי יהיה הרבה פחות. אז נייצר כאן את ההתאמות האלה, נרשום. התאמות בגין נקודותיים, הפסד מנדל"ן, נדל"ן להשקעה, מה זה יער?
ירידת ערך. מה עוד יש לנו? אופה. יש לנו רווח ממה? איך אומרים עלייה? מה? נדלן להשקעה. נכון, זה המסר העיקרי של המפגש. מצוין. ועוד דבר מתוק ויפה שהולך להיות, זה התאמה בגין רווח הון או הפסד הון, אבל תכף נראה לאיזה כיוון זה הולך. אני לא באמת זוכר בכמה מכרתי וכן הלאה. עבריות. אוקיי. עכשיו, שימו לב, אני יכול בהחלט לחשב את עליית הערך או ירידת הערך וכולי, מתוך ההפרשים בשווי הנדלן, כפי שנתון בטבלת השוויים. אני אשמח לא לעשות את זה משם, אלא להשתמש בטבלה המרוכזת. כי לאורך זמן המטרה שלי זה לגבש תשתית ותהליך עבודה, שמבחינתי אני לוקח את הטבלה המרוכזת של ההפרשים, ויודע מתוכה להסיק את רוב הדברים הנוספים, מבלי לחזור לנתוני המקור. זה מה שאני הייתי רוצה. אז בואו נסתכל. אני מוחק לרגע, לא מוחק, אני מסתיר את ההסברים הנוספים, בסדר? שנוכל לראות ברזולוציה נורמלית את הטבלה המרכזת למעלה. אז הנה. הייד. באופן זמני, ואז אני אומר, בשנת 2012, האם היה הפסד מירידת ערך נדלן או רווח? הפסד מירידת ערך נדלן. רשות המיסים דפקה אותי. למה היא דפקה אותי? כי היא לא הכירה בהפסד הזה. רואים, נכון? ירד השווי ב-100, רשות המיסים אמרה, כפרה, ולכן מבחינתה צריך לנטרל את ההוצאה או את ההפסד כדי להגיע לרווח כפי שרשות המיסים רואה אותו. איך אני מנטרל הוצאה או הפסד? פלוס או מינוס? מוסיף, נכון. אז הפסד מירידת ערך נדלן להשקעה, זה יהיה כאן בפלוס דווקא, כי רשות המיסים מבחינתה לא רואה אותו. נרשום את זה פה למטה, הסברים נוספים. הפסד מירידת ערך נדלן להשקעה, כאשר נוצר הפסד כזה, רשות המיסים לא מכירה בו. ולכן הרווח החשבונאי למעשה נמוך יותר מההכנסה החייבת לצורך מס, הואיל ורווח זה מגלם הוצאה שאיננה מותרת. נקודה. כדי לנטרל הוצאה זו, יש להוסיף אותה במסגרת ההתאמות. אוקיי. יופי. כבר אני יודע דרך אגב שאם יהיה לי רווח מעליית ערך נדלן להשקעה זה הולך להיות הפוך, נכון? כי זה אומר שבתוך דוח רווח והפסד תקעו לי פריט חיובי, רשות המיסים אומרת לא רואה את זה אחי, וכדי לנטרל משהו שהשפיע חיובית על רווח והפסד אני מוריד. אז טוב, שאלה אם היה דבר כזה פה בכלל. אני רואה כאן שנה מסוימת שבה אני יכול לראות די בקלות עליית ערך? כן, ודאי. 400. פה, מ-700 ל-1100, וגם פה רואים שינוי בהפרש תנועה, בהפרש הזמני, כך זה נקרא, של 400. אל תתבלבלו, זה לא 300, 300 זה הערך המצטבר. אני תמיד מחפש לדעת מה קרה כל שנה ברמת שינוי, ברמת רווח והפסד, ולכן רווח מעליית ערך נדלן להשקעה בחיסור, וב-400 לא 300 כמובן. אוקיי. עכשיו, זו רומנטיקה לעניים, בואו נרשום כאן, רווח מעה נדלן להשקעה, רווח זה איננו מוכר מנקודת ראות רשות המיסים, לכן יש לנטרלו, נטרול רווח הוא בסימן שלילי. אם זה, אם כן היו מסתכלים על הפסד ברווח,
נכון. אנחנו נתרגל אחד כזה? לתרגל כשזה יהיה יותר קל? לא. לתרגל רק יותר קשה. זה המסלול שבחרת, לא יודע. כשאתם נכנסים למסלול, נכון, לפקולטה וחותמים, אומרים, אתם מוותרים על החיים, מוותרים על הזה, לא, זה לא עובד ככה, לא עושים את זה כאן. צריכים לעשות את זה. אוקיי. מה קורה עם 2014? אפשר לעזור לי קצת? אוקיי. אז 50, רק התנועה, אוקיי, וזה הפסד, לכן הפסד שרגע, אם זה הפסד זה במינוס, לא התבלבלתי. זה הפסד שרשות המיסים לא מכירה בו, ולכן ההשפעה היא חיובית. סימן שצדקתי. ולבסוף, אז אני חוזר, ב-2014 הייתה ירידת ערך הפסד, רשות המיסים לא מתירה הפסדים כאלו, ולכן צריך להוסיף. עכשיו, מה קרה ב-2015? צריך להיות קצת עדינים עם הדיון, נכון. בכמה מכרתי? אני אשמח לדעת, זה מאוד יעזור לי. אוקיי, תמורת 1,080, מעניין. 1,080 אתה אומר. זהו, אני לא כל כך יודע, כי אני רואה כאן 250, מצד שני מכרתי, וזה במחיר שונה. בואו נחשוב על זה קצת בצד, ונאמר, דיון בשנת 2015, שנת המכירה, ואז נאמר, ערך הספרים ערב המכירה היה 1,050. למה? הערך לתום שנה קודמת, בסדר. הלאה. תמורת המכירה, אין נתון, 1,050, אז זה, בסדר? ערך ספרים, לא תמורה, בסדר? כמה הפריט שווה במאזן בשנייה שבה באתי למכור. אני לא עושה שערוך ואז מכירה, אני בודק כמה הוא מופיע, אז הוא מופיע ב-1,050. עכשיו, זה נכון לגמרי כשאתה אומר, שייקה, אבל התמורה היא 1,080, ואם סדר השורות יצבן אתכם, אז עמכם הסליחה. ההפרש בין תמורת המכירה לבין ערך הספרים ערב המכירה, זה מבחינה חשבונאית רווח הון 30, או רווח המכירה. זהו. אז כל זה אם את עובדת בחשבונאות. אבל אם את רוצה להיות פקידת שומה, אם זה החלום שלך, בסדר? אז את אומרת, שי, מצטערת, אחי, אני לא מסתכלת על זה ככה. מבחינתי, מנקודת ראות מס הכנסה, קוראים לך? שואה. וואי, זה גם המערכת שלהם, נראה לי, של ההזדהות, לא? זה יהיה לפי מערכת שואה, לדעתי, של רשות המיסים. אז זה הולך להיות לפי ערך ספרים, זה לא כבר ערך ספרים, זה ערך למס הכנסה במרכאות, בסיס המס נקרא לו, בקיצור. הוא נשאר 800, נכון? הוא תקוע, אחי. אבל התמורה של המכירה היא 1,080. ולכן רווח ההון, מנקודת ראות רשות המיסים, הוא 280. עכשיו, קבלו קטע מדליק. הבעיה ביני לבין רשות המיסים, הסכסוך, הוא לא על כל ה-280, נכון? הוא על ה-250. על הפער. אי ההתאמה ביני לבין רשות המיסים, זה שאני רוצה השנה להכיר ברווח של 30, ורשות המיסים רוצה השנה להכיר ברווח של 250. שימי לב שלא במקרה שואם, ההפרש בין מה שאני רואה לבין מה שרשות המיסים רואה, זה בדיוק ההפרש הזמני שהתהפך. ולכן אנחנו צריכים לאט לאט, שנרגיש יותר בנוח, להימנע מהחישוב הזה בצד, הוא יהיה בדרך כלל פחות מעניין, ובמקום זה אנחנו נעסוק רק בתנועות ובשינויים בהפרשים הזמניים שמשקפים את אותו הפער בהגדרה. אז בסך הכל, יש לי כאן רק את הרווח או הפסדון, אבל זה לא יהיה באמת רווח או הפסדון, זה יהיה פערים בחישוב רווח או הפסדון, או בהצגת רווח או הפסדון, במקרה הזה זה הרווח הון, נכון? ורווח ההון, שבו רשות המיסים מכירה ואני לא,
האם זה יתווסף כדי להציג את רשות המיסים או ינוקה? 250, רשות המיסים טוענת שזה רווח, ואני לא. אז אני אוסיף את זה לרווח החשבונאי כדי להגיע לרשות המיסים, או אנקה את זה. אוסיף. אוסיף. כי ה-250 זה רווח שרשות המיסים אומרת שקיים, ואני כחשבונאי לא ראיתי את זה. אני כחשבונאי חשבתי שזה 30 בלבד. אז פערים ברווח הון יהיו כאן 250. זו הרומנטיקה שלי. נרשום את זה פה למטה, שגם את הפער הזה ברווח ההון אפשר לראות לפי ההפרש הזה. פער 250, רשות המיסים דורשת הכרה בהכנסה נוספת של 250, לכן תתווסף או יתווסף סכום זה במסגרת ההתאמות. והוספנו ואמרנו שלא במקרה ה-250 האלה הם בדיוק השינוי בהפרש הזמני שמופיע בטבלה המרכזת. וואו. זו הרומנטיקה, וכך אני מגיע, או כך אני מגיעה, לגודל שנקרא בלטינית הכנסה חייבת. למה אני צריך הכנסה חייבת, אחים ואחיות? כי זה הבסיס לחישובם של המיסים השוטפים. פה איתי, מה אני עושה? רווח חשבונאי פחות עובר עוד התאמות, לא? שם. אם תשאר אני אשתפר. מה אתה אומר? לא? אני תמיד מנסה ככה, אולי יש לי עוד סיכוי, אתם יודעים, לא כמו עם האקסיט, אולי אני אשכנע, אולי הוא יישאר. אבל מה שאהבתי פה זה הכנות, הוא לא אמר אני אחזור. כי זה הכי כואב, אחי, שתדע. עכשיו, אז הכנסה חייבת, 1,000 ועוד 100, 1,100, 1,000 פחות 400, כנראה 600, וכן הלאה וכן הלאה. מאוד יפה, מאוד רומנטי לי פה. הנה העניינים שלי. עכשיו, כל מה שאני רוצה לעשות, יש לי פה שיעור מס מאוד יציב ויפה. אני ממש אשמח לכפול בו את ההכנסה החייבת, על מנת לבטא את המיסים השוטפים. עכשיו רגע, קבלו, שאלה קשה. כשאני רוצה לחשב את המיסים השוטפים לתשלום, האם עקרונית, כאן זה לא באמת משנה, האם עקרונית אני מנסה לדמיין מה יהיה שיעור המס בעתיד, או מה שחשוב לי זה שיעור המס כרגע. כרגע, זה הבדל עצום בין מיסים שוטפים ונדחים, חבר'ה. מיסים שוטפים זה לפי המיסים החלים במועד החישוב. מיסים נדחים זה משהו אחר לגמרי, ואני תמיד אצטרך לחשוב מאוד בזהירות מה יהיה שיעור המס כאשר הפערים ביני לבין רשות המיסים יתהפכו, ונראה את זה בהקשר הזה. כן. הוא נכנס גם אצלי וגם אצל רשות המיסים, ולכן הוא לא מהווה עילה להתאמה. אתה מבין? כשאני רשמתי פה 1,000, זה כלל, בדיוק. רשות המיסים אמרה, תקשיב אחי, אין לי מריבה איתך על ה-30. שנינו מסכימים שה-30 הם רווח, אבל אני רשות המיסים טוענת שיש לך רווח נוסף של 250. אז יוסיפו אדוני בבקשה, אחרת אני אוציא לו שומה אחרי תיקון ואקרא לו את הצורה. בסדר? למדתם כבר סעיפי שומה וזה? עוד לא. אני מתחיל להיות מהמרצים המעצבנים האלה. מה, עוד לא למדתי מזה? אני אשתדל שלא. שיעור המס, 25% פה, ומיסים שוטפים, זה כפול זה. כן, מאוד יפה. טק, טק, תגרור אותו, אחי. יופי. אתה שואל איך זה מס שוטף?
פשוט חושב בתור מכפלה, דיימון של ההכנסה החייבת בשיעור המס, השוטף, כן, נקרא לו, וזה משקף את המיסים שאשכרה צריך לשלם, זה לא כולל הפרשים עתידיים וכולי. עכשיו, לא שילמתי 1,100, אני משלם 275, כי המיסים הם חלק יחסי מההכנסה החייבת, הם לא כל ההכנסה החייבת. בסדר? אני אף פעם לא משלם את כל ההכנסה החייבת, אני משלם אחוז ממנה, ואחוז, 25% פה. תגדיר מי זה אנחנו. אתה חשבונאי או אתה שוהם? אם אתה חשבונאי, אתה מכיר בהגדרה בכל הרווחים שהיו לך, שמגלמים בין היתר ב-2013 רווח מעליית ערך של 400, זה כבר מגולם באלף, זה לא רווח נוסף, בסדר? כשאומרים אלה הרווחים, זה אלה הרווחים, ורשות המיסים אומרת, בגלל שהאלף הזה מגלם בתוכו גם רווח מעליית ערך של 400, רווח שאני, רשות המיסים, לא רואה, אז מנטרלים אותו לפני שמגישים לרשות המיסים את הדוחות שלה. למה לא? כי אם אתה מכיר, כי בכל נגיד, הרווחת מההפסד הזה, רק כשאתה מוכר אותו, ועוד לא, ולא תוכל לתקוף ל-13. מבחינתי, כרגע, רשות המיסים לא הכירה לי ברווח שרשמתי. אני לא משלם מס על ה-400 האלה שרשמתי כרווח. לא, רגע. ב-2013 לא הייתה ירידה, הייתה עלייה. מ-700 ל-1,100. עלייה שלכאורה אני אמור לשלם עליה מס, בפועל אני לא משלם עליה מס, כי רשות המיסים אומרת, לא, 400 האלה הם לא באמת רווח מבחינתי. אז חישבתי את הרווח מנקודת ראות רשות המיסים, שמנטרלת עליית הערך שלא משלמים עליה מס, ורק את ה-600 הזה כפלתי בשיעור המס כדי לראות כמה המס לתשלום בפועל. בסדר? מפה אני רוצה גם את המיסים הנדחים, ואני לא רוצה לעשות את זה בנפרד כמו קודם עם פקודות שאת מאוד אוהבת. מי אהבה פקודות יומן? חני? חני אהבה פקודות יומן? אז אני רוצה להוסיף כאן או לנקות כאן תנועה במיסים הנדחים. בוא נעשה. אוסף או נקה, נקרא לזה בצורה כללית, תנועה במיסים הנדחים. מה זה מן? אוקיי. עכשיו, ואם זה המצב, וזה נורא כיף לך, אז את אומרת, שועד התנועה במיסים נדחים, אני אומר, יש לנו שני מקרים. מקרה אחד שאני מכיר בהוצאות מס נדחה, מקרה שני שדווקא אני חוסך, עשינו את זה קודם, זכות הוצאות מס נדחה. שאלה באיזה מקרה אני נמצא ואיך אני עושה את זה. אז אני מביט פה למעלה ואני אומר, ב-2012 היה מצב שבו היה לי אפס נכס מס נדחה, וכעת יש לי נכס של 25 מס נדחה. זה כמעט כמו להגיד, היה לי סעיף של הוצאות מראש שגדל מ-0 ל-25. כשיש לי רכיב כזה של הוצאות מראש שגדל, סימן שבחישוב ההכנסה ההוצאה הכוללת, אני רוצה להפחית אותו מההוצאות, נכון? כי זה נכס, זה לא הוצאה. נכס המס הנדחה לתום השנה כאן בעצם אומר, נכון לתום השנה, חלק מהמיסים ששילמתי הם לא ממש הוצאה, אלא סכום כסף שאני הולך לקבל בעתיד כשיהיה את ההיפוכים וכן הלאה. ולכן... המאה הזה זה הפסד שרשות המיסים לא מכירה בו, היא באמת כן תכיר בו כשאני אמכור, ואז אני אקבל את ההחזר שלי, נכון? ואז אני
אוכל ליהנות מקיזוז מההכנסה החייבת ב-100, שאחרי מכפלה בשיעור המס, זה גם יבטא ערך חיובי של 25 בהיבט מיסים. וזה מה שקורה כאן. כן. כן, כן. פה עוד לא עשיתי את זה, אבל בגדול, התנועה במיסים הנדחים אומרת, אם היה נכס מס נדחה 0, ועכשיו יש נכס מס נדחה של 25, זה אומר שבעצם יש כאן תנועה חיובית לטובתי במיסים נדחים. היה 0 נכס, יש 25 נכס. חיסכון המס הזה, אפילו שהוא יתקבל בעתיד, כבר היום מוכר בתור תנועה שמקטינה לי את הוצאות המס. זכות הוצאות מס נדחה, או לפעמים קוראים לזה זכות הכנסות מס נדחה. ולכן זה 25, ואני כותב את זה במינוס. למה במינוס? כי זה מקטין לי את ההוצאות. אני בעצם אומר, שילמתי השנה בפועל 275, 250 שילמתי כי אין ברירה, אבל 25 נוספים, שהם בעצם המס על המאה האלה, אני הולך להזדקות עליהם בעתיד כשאמכור את הנכס. זה בעצם ההפרש הזמני בר ההיפוך, נכון. אז אני מציג כרגע נכס שהוא לא נכס מזומן בשום צורה, הוא נכס מס נדחה, כי מתישהו בעתיד זה משהו שאקבל. למה אני כותב את זה במינוס? כי המטרה שלי היא לחשב את הוצאות המס. אז אם שילמתי הרבה מאוד מיסים, ולכאורה כתבתי את כל ה-100% כהוצאה, אבל חלק מהסכום אקבל בעתיד חזרה, אז ההוצאה נטו היא הסכום שהוצאתי כמס שוטף, בניכוי מה שאקבל חזרה. בניכוי התנועה החיובית שהייתה בנכס מס נדחה, וזה מוביל אותי להוצאות מס ברווח והפסד של 250. נכון, יהיה לי בעתיד החזר של 25, סליחה אדוני. 251 בעצם כל שנה. יפה, בוא נראה מה קורה באמת בשנים הבאות. יפה, אז בוא נלך על זה באמת. אני רוצה לרשום פה, מה זה אוסף או נקה תנועה במס נדחה, מן, זה אומר, אני אעשה את זה הכי פשוט שאני יכול, כי אני יודע שקצת קשה לעקוב, עלייה בנכס מס נדחה שווה קיטון בהוצאות מס. לכן אני שם את זה במינוס, כי מגיע לי החזר, ובעתיד אני אקבל אותו, ולכן הוצאות המס שלי לפי בסיס צבירה נמוכות יותר. בכל זאת, כדי לעטוף את זה אני אומר, ירידה בנכס מס נדחה, אם הייתה, זה לא רלוונטי פה, אבל שיהיה לי את המבנה הכללי, זו עלייה בהוצאות מס. ובאופן דומה בצד ההתחייבויות, עלייה בהתחייבות למס נדחה, זה גידול או עלייה בהוצאות מס, תמונת ראי, וירידה בהתחייבות למס נדחה, זה קיטון בהוצאות מס. שוב, מי שמסתבך עם זה, וזה מאוד בסדר בשלב הזה להסתבך, תמיד שיחשוב על מה שהוא יודע ומכיר מההוצאות לשלם והוצאות מראש. נכס מס נדחה מאוד דומה במהות שלו להוצאות מראש, כי אתה שילמת היום, אבל זה לא חלק מההוצאה, ולכן, אם מנהל החשבונות רושם הוצאה על בסיס מזומן, על כל הסכום, ואתה מגלה שבסוף השנה חלק מזה הוא בעד הוצאה מראש, אתה מחשב את ההוצאה נטו על ידי סך ההוצאה שנרשמה, בניכוי החלק שטרם נצרך, החלק שתקבל חזרה, נכס מס נדחה ולהפך. ואם מדובר בהתחייבות למס נדחה, זה הכי קרוב להוצאות לשלם. אם אומרים מנהל החשבונות לא רשם את ההוצאה, או רשם הוצאה בסכום נמוך, ובנוסף, יש מחויבות לשלם עוד הרבה בעתיד, די, הם חזרו. כן. יש מחויבות לשלם בעתיד, אז כמובן שזה מצטרף להוצאות, נכון? חוץ מההוצאות יש גם הוצאות לשלם. אוקיי, בואו נראה את זה על הנתונים. ה-25 היה תנועה במס נדחה, שהיא בעצם נכס מס שעלה מ-0 ל-25. בסדר? כי אני תמיד מחפש את התנועה במס הנדחה, את השינוי, כי זה רווח והפסד, זה לא מאזן. בואו נראה את זה גם ב-2013. היה כאן קטע קצת מעצבן, אתה כבר עלית על זה, אבל מי שלא, יש לי מעבר מנכס מס נדחה להתחייבות מס נדחה.
חבר'ה, התנועה במיסים נדחים מפלוס 25 למינוס 75 היא תנועה של 100 בערך מוחלט. נכס המס הנדחה אשכרה ירד ב-100, הוא ירד כל כך חזק שהוא הפך להתחייבות. ואז אנחנו אומרים, רגע, אז שנייה אחת, אמרנו כשנכס מס נדחה נוצר גדל, תנועה למעלה, זה קיטון בהוצאות. עכשיו, כשנכס המס הנדחה קטן, ואפילו נוצרה להתחייבות, שזה שינוי לאותו כיוון, מה יקרה להוצאות המס? יגדלו. אז שימו לב שווה, ואני לוקח בסימן הפוך את הפער, שיטיל ויגדיל. שוב, באקסל זה נראה קצת מתוחכם כשאני עושה את זה ככה, אבל פשוט צריך להסתכל על הפער פה בין הערכים. אני נדפקתי, היה לי נכס מס נדחה, הוא נעלם, ובמקומו נוצרה התחייבות, שזה more of the same shit. עכשיו, מה קורה במעבר ל-2014? אז יש לי התחייבות למס נדחה, שקטנה ההתחייבות מ-75 ל-62.5. להקטין התחייבות זה יותר לכיוון של דומה ללהגדיל נכס מאשר להגדיל התחייבות, נכון? להקטין התחייבות זה משהו לכאורה טוב, לכן השינוי שהולך להיות כאן בגובה הפער הוא הולך להיות שינוי חיובי או שלילי? שלילי. פה ופה. ואחרון אחרון חביב, מה קורה כאן? אני טוען שיש לי כאן התחייבות למיסים נדחים, אני רוצה להקטין אותה. כשאני רוצה להקטין את ההתחייבות, מה אני הולך לעשות? זה כמו ליצור נכס או להפך? שאלה יפה, נכון? מה אני עושה עם ההתחייבות הזו, עם התנועה בהתחייבות למיסים נדחים? לבטל את זה, השאלה, ברור לי שזה 62.5, אבל אני לגמרי אוכל סרטים על האם זה יהיה 62.5 בפלוס או במינוס. במינוס, אבל למה? אתה אומר שייקה, שנוצר לך נכס מס נדחה, זה אומר שאתה רושם במינוס, אבל זה לא מינוס של רווח והפסד, אתה פשוט מקטין את הוצאות המס כי נוצר לך נכס, קרה משהו במרכאות טוב, אם מותר לי להתבטא בגסות. גם להקטין התחייבות בגסות רבה זה משהו טוב, זה פחות הוצאות, ולכן זה עובד באותו האופן. עכשיו, סליחה? המאה פה נובע מזה, זו שאלה יפה, זה נובע מזה שכאן הפכתי סימן. הייתי בנכס 25, עברתי להתחייבות של 75. אז זה כמו להיות בפלוס 25 בעוש, ולעבור להיות מינוס 75 בעוש. אז כשאני בודק את התנועה, שזה מה שמעניין אותי, זה 100, נכון? מפלוס ל... יופי. כך אני מגיע להוצאות מס ברווח והפסד בכל אחת מהשנים, ו... שואלי, 250, ועל הדרך. לא מבין איך הוא עושה את זה ביחד עם טיק טוק, לא מבין אחי. לא מבין אחי. למי שלא יודע, דיברתי על זה קודם ואני רוצה שזה יהיה גם בהקלטה, שהמילואימניקים לא יפסידו גם דברים מטומטמים ומיותרים. שאלתי את ידידנו שואלי, איך יכול להיות שאתה כזה צעיר, כל היום בטיק טוק, כל היום בפורטנייט, ועדיין חד כתער בשיעור המשמיעים עם אחד מהמרצים המשמיעים ביותר. הוא לא ידע לענות לי, הוא אמר, מתת אל, בסדר גמור. אוקיי, אז יש לי גם את הוצאות המס בדוח רווח והפסד, כולל מיסים שוטפים, מיסים נדחים והשפעתם, שזה נפלא. מפה והלאה, החיים הם מה זה קלים, כי כל מה שרציתי לדעתי בסעיף ג' זה להציג את הדוח רווח והפסד, או את הרווח והפסד החשבונאי הסופי, שהוא בעצם הרווח הבסיסי החשבונאי שנתון וקבוע, בניקוי הוצאות מס ברווח והפסד, שאת כל התהליך המורכב של להגיע אליהם כבר ביצעתי. אז זה מאוד משמח אותי. עדיין. כן, בטח. יש לי כאן, תמיד מחפש תנועות, אחי. מ-0 ל-25, התנועה 25.
מפלוס 25 ל-75, התנועה 100. ממינוס 75 ל-62, התנועה 12.5, ומ-62.5 ל-0, התנועה היא 62.5. יופי. ואז אנחנו אומרים, בואו נראה כנוודא שיש את זה, כן. הציגו רווח או הפסד נקי. מוריתי. אני פשוט אקח את הרווח החשבוני לפני מס. הנה, מאוד רומנטי. ענקה את הוצאות המס ברווח והפסד, ענקה, כי הפעם אני לא רוצה את ההוצאה בערך מוחלט, אני רוצה ממש להוריד אותה, אז ענקה את הוצאות המס ברווח והפסד. כמובן, נתקן את הסכומים. אפשר לרשום את זה במינוס, אפשר להשאיר את זה בערך מוחלט, לא באמת קריטי לי. ולכן, כמובן שאני מגיע לרווח נקי לשנה, שבכל השנים פה, ו-750. וואו. פשוט, וואו. עכשיו, הרומנטיקה הזו, רגע, סליחה, צריך לשאול משהו. תזכירו לי עד מתי אנחנו, 4.5, אני לא זוכר כל פעם. 3.5? תענוגי. תענוגי. לא, אני כבר רואה את השאלה הבאה, נהיה לי שחור בעיניים, שחור. יופי. מצוין. אז בואו נבצע סוג של נייר עבודה, סוג של סיכומי בהקשר הזה, שקצת יעזור לנו. יש כאן הרבה דברים, ובחלקם ההיפוכים האלה הם קצת מבלבלים. נעשה סוג של סיכום ביניים. אז סיכום ביניים לנייר העבודה המרכזי, ועוד נגיע לשם בהמשך. איזה נייר עבודה מרכזי? לתהליך שנקרא ייחוס מיסים, לפי יאס 12. שוב, יש כמה ניירות עבודה, ראיתם, דוח התאמה וכולי, אבל הנייר המרכזי, שאם תשלטו בו, את השאלה במבחן אתם תעברו בין יפה ליפה מאוד, בין יפה לשואלי. בואו נראה. ואנחנו אומרים, תמיד אני רוצה לאורך זמן, על פני שנים, את ערך הספרים, שזה בעצם אומר, בשפה מאוד פשוטה, לפי בסיס המדידה החשבונאי, של הנכס הנדון. אני היום הייתי מאוד עצלן, ודיברתי על בסיס המדידה של נדן להשקעה נמדד בשווי הוגן, כי לא היה לי כוח להתעסק עם פחתים והפרדות ורכיבים וכל הדברים האלה ששועה מאוד אוהבת. אמרתי, ניקח את הדבר הבסיסי ביותר כדי להמחיש את השינויים בצורה הקלה ביותר. בסדר? אחר כך עברתי לבסיס המס, שזה דורש ממני לא הבנה של חוקי המס דווקא, אלא לפי נתון מפורש שחייב לפרט לי בשאלה, כיצד רשות המיסים מתייחסת לנכס ולשינויים בו. שההיפוך הוא רק בסוף אתה מתכוון? כן, אבל בהמשך זה לא בהכרח, אנחנו התחלנו עם פשוט יחסית, לפי נתון מפורש בשאלה, בדבר אופן התייחסות רשות המיסים למדידת הנכס, ואז יש לי הפרש זמני חייב במס, או ניתן לניקוי, כאשר המשמעות של הדבר הזה אומרת, הפרש חיובי הוא חייב במס, שזה כמו להגיד יחויב במס, אבל נהוג לקרוא לו חייב במס, והפרש שלילי הוא ניתן לניקוי, ידפקו אותי, אז בעתיד יהיה לי טוב. שיעור המס לטובת מיסים נדחים תמיד יהיה, וכרגע זה קשה לראות את זה, כי לא פתרנו תרגיל מספיק מורכב ומעניין, שיעור המס העתידי שיחול במועד ההיפוך, כמו שאתה אמרת, מועד ההיפוך אצלנו היה מאוד פשוט, במקרים אחרים מועד ההיפוך יכול להיות קצת שונה, ונכס מס נדחה או התלמן ייקבעו לפי מכפלת ההפרש הזמני,
אז בשיעור המס בסימן שלילי. כמובן אני עושה את זה על כל שנה, ואז בודק את ההפרשים. עכשיו, גם על ההפרשים אפשר לחשוב על המידול שלהם, אבל אני מעדיף שאנחנו קצת נקבל יותר תחושה לגביהם לפני שנעשה את זה, כי זה גם כך מבלבל. אני חושב שהפירוט כאן הוא פירוט שהוא מאוד בולט בקונסיסטנטיות שלו, בעקביות שלו, ביכולת ליישם אותו במגוון הקשרים, גם בהקשרים מורכבים יותר שנציג בהמשך. לעניין ההפרשים אני רוצה להיות קצת יותר עדין, אבל אנחנו נגיע גם לשם, don't you worry. No more. זהו. היה משהו שהסתרתי, נכון? כמו כל חבר כנסת טוב. בעוד כשבע דקות. זהו. ומבחינתי, את החלק הפורמלי של המפגש הזה אנחנו סיימנו כאן. אם אתם רוצים משחקי חברה או משהו שפחות, אז אני רוצה להודות במידה רבה לצופים בבית, במידה משמעותית לנוכחים באולפן. שיהיה לכם המשך יום בסדר. בלי בלאגן. איך נעשה את זה? בשבילך במה? לא יודע, יש איזה דיבור על זה שיעשו עוד שיעורים בזום או משהו. הם שלחו אותם כבר? כן, זה תת אופטימום. נראה מה נעשה. עם מי דיברת?